אז ההרצאה שאנחנו הולכים לדבר עליה היום היא הרצאה ללא סרט, אבל אני חושב שזו הרצאה מאוד יפה, ברמה התיאורטית הרצאה מאוד יפה. איפה שאנחנו נתחיל מהנחות יסוד מאוד מאוד פשוטות, זאת אומרת פשוט חלקיק עם מסה, משוות ניוטון, דברים מאוד מאוד פשוטים, ונקבל כל מיני תופעות מאוד מעניינות שקשורות לחומרים אמיתיים. אז אני חושב שזאת הרצאה מאוד יפה. זה, כן. טוב, אז בוא נתחיל מחזרה קצרה על מה שראינו בהרצאה הקודמת. אז ראינו שני נושאים. הנושא האחד היה הנושא של, טרנספורמציית דופלר. כן, של טרנספורמציית, סליחה, של טרנספורמציית גלילאו ואפקט דופלר. אוקיי, אז אפקט דופלר זה היה הנושא אחד. אז שאלנו שאלה מאוד פשוטה, והשאלה היא, מה קורה אם אני לוקח את משוות הגלים, הקנונית, זו שאנחנו מכירים ואוהבים, ואני מעביר אותה לקואורדינטה חדשה שהיא מוגדרת על ידי טרנספורמציית גלילאו. זאת אומרת, אנחנו התחלנו מאיזושהי משוות גלים הרגילה, שזה דיפסאי ל-dt בריבוע, שווה ל-v בריבוע דיפסאי ל-dx בריבוע. כן, אני זה את השנייה לפי המקום, זה המשוואה הרגילה. ואז מה שעשינו, עשינו החלפת משתנים, זאת אומרת איזושהי טרנספורמציה, כן, טרנספורמציה זה החלפת משתנים, שהייתה נראית בצורה כזאת, אמרנו T שווה, T פריים שווה ל-T, זאת אומרת זה שני מערכות שיש להם אותו שעון, אבל הם זזות אחד ביחס לשני. אז אמרנו X פריים שווה לאיזשהו V רלטיב, סליחה, ל-X מינוס V רלטיב של T. ואז זאת הטרנספורמציה שעשינו, האמת היא שעשינו את זה בכיוון ההפוך, אבל אתם מבינים שזה לא משנה. וקיבלנו משוואת גלים אחרת, אז המשוואת גלים שקיבלנו הייתה נראית מהצורה הזאת, משהו כזה, דיפסייל בריבוע ל-dt בריבוע, שווה לאיזשהו v בר בריבוע, דיפסייל ל-dx בריבוע, כן, זאת אותה משוואת גלים, אבל עם דבר נוסף, איזשהו, קראנו לו גמא, דיפסייל ל-dt, כאשר גמא קשור ל-v רלטיב, בצורה כזאת, שגם חלקי 2, זה מה שראינו, שווה ל-V רלטיב. אוקיי, אז אתם מיד מבינים, אם ה-V רלטיב היה 0, אז לא עשיתי כלום, חזרתי לאותה משוואת גלים, ואם V רלטיב הוא סופי, אז אנחנו מקבלים, סליחה, זה לא נכון, זה גמא, סליחה, דיפסאי, לא. רגע, עוד פעם, זה גמא, עוד פעם, גמא כפול D ל-DX, D ל-DT של פסאי. אוקיי? זה ויגל רלטיב או לא? מה זה ויגל? אז ויגל בריבוע, יש פה איזשהו שינוי ב-V. המקדם שקיבלנו כאן הוא לא עומד לקדם כשקיבלנו במשוואה הבאה. אבל זה לא גם VR. סליחה? לא, זה לא VR, זה איזשהו V אחר. הנוטציות שהשתמשתי, החזרה הזאת היא סכמטית, זה לא בדיוק אותה הנוטציות שהשתמשנו בהצעה הקודמת. תתייחסו למה שלמדנו בהצעה בשביל הדברים מדויקים, כן. כן, כן, סליחה, כן, מצוין, יפה מאוד, כן, יפה מאוד, אז, בדיוק, יפה מאוד, כן, אז זה dx prime ו-dt prime, כן, זה dt prime, זה נגזרת השנייה לפי t prime, נגזרת שנייה לפי x prime, ונגזרת, ואיזושהי נגזרת מעורבת ב-x prime ו-t prime. וה-v הוא עדיין, אני שכחתי פשוט, זה עדיין אותו. לא, ה-v בר הזה הוא לא ה-v הזה, כי זה איזשהו v אחר. אוקיי, מה שחשוב זה שהאיבר המעורב נובע בגלל ש-VR סופי. זאת אומרת, כאשר אתם עושים את הטרנספורמציה הזאת, אז אתם מקבלים איזושהי משוואת גלים שנראית קצת אחרת. מה שהסברנו, שהמשוואת גלים הזאת היא עדיין משוואת הגלים ללא נפיצה. זאת אומרת, עדיין את הפתרונות של המשוואת גלים הזאת, אפשר לכתוב אותה כאיזשהו F שווה ל... F שהוא איזו פונקציה של פסאי, שהוא פונקציה של X מינוס V פלוס T, פלוס פונקציה אחרת של x מינוס v מינוס t, פלוס v מינוס t, אוקיי? זאת אומרת, קיבלנו משהו מאוד דומה, עם הפריימים האלו, אוקיי? זה ה-x, פסאי של x פריים t פריים, אוקיי? זאת אומרת, אם אתם מנסים לפתור את המשוואה הזאת, אתם עדיין יכולים לפתור את זה בעזרת... אז זה v פלוס ו-v מינוס. אוקיי? מה זה v פלוס ו-v מינוס? אז v פלוס ו-v מינוס זה פשוט
V relative plus minus V. אוקיי? מה זאת אומרת? זאת אומרת שהגלים שמתקדמים, נאמר ימינה, עכשיו מתקדמים עם מהירות V relative plus V, והגלים שמתקדמים אחורה הם מתקדמים במהירות V relative minus V. כן, אז אוקיי, אם אני משתמש בנוטציה הזאת, אז זה יהיה צורה כזאת. לא, זה פלוס. לא, זה מינוס. כן? אז בוא נשים לב. נניח ש-V relative הוא 0, אם V relative היה 0, אז V plus minus זה פלוס מינוס V. אוקיי? זה פלוס מינוס V, אז כאן הייתי מקבל פשוט X מינוס VT, ופה הייתי מקבל X פלוס VT. אוקיי? במערכת שזזה במהירות סופי, מה שאני מקבל זה, לעומת זאת, במקום מהירות פלוס מינוס V, אני מקבל V relative plus V ו-V relative minus V. ושני הגדלים מתקדמים, כאילו, גם בראשון יש מינוס וגם בשני יש מינוס עכשיו? זאת דרך אחת, כן. אוקיי, אז אבל שימו לב שה-V מינוס זה בעצם מינוס V. זה עניין של הגדרה. V מינוס כאן הוא בעצם מינוס V. לכן מה שמופיע לי פה זה מינוס V מינוס, שהוא משהו כמו פלוס VT. זה, במקרה הקודם זה מה שהיה F של X מינוס VT, וזה מה שהיה F פונקציה של X פלוס VT. פונקציה של X מינוס VT ופונקציה של X פלוס VT. זאת אומרת, במקרה הזה המהירויות, נכון? אוקיי, בוא נכתוב את זה. אז במערכת הרגילה, בוא נאמר, מה שאתם מקבלים, פסאי הוא פונקציה של X מינוס VT פלוס פונקציה אחרת של X פלוס VT. וכאשר אתם עושים את הטרנספורמציה הזאת, מה שאתם מקבלים זה שבמקום זה אתם מקבלים את הפונקציה הזאת. אתם גם יכולים להשתכנע אם אתם פשוט מציבים, נכון? אם אתם פשוט תציבו את ההגדרה של T פריים ו-X פריים, אתם תראו שחוזרים בדיוק חזרה למקרה הקודם. זאת אומרת, דרך אחת לראות את זה, זה לעשות את הטרנספורמציה הזאת למשוות גלים ולפתור את זה. דרך אחרת לעשות את זה, זה פשוט להסתכל על הפתרון, אז הפתרון היה X מינוס VT, X פלוס VT, ולהציב את הטרנספורמציית גלילאו בפתרון. בסדר? אוקיי? אז יש פה שני דרכים לפתור את זה. או שאתם עושים את הטרנספורמציה על משוות גלילאו, ואתם פותרים את הטרנספורמציה על המשוות גלים, ואתם פותרים את משוות גלים, אופציה א', אופציה ב' זה שאתם עושים את הטרנספורמציית גלילאו על הפתרון. אתם פותרים את זה, ואז עושים את הטרנספורמציית גלילאו. ואתם אמורים לקבל אותו דבר, זאת אומרת, זה לא משנה אם אתם עושים את הטרנספורמציית גלילאו על משוות גלים או על הפתרונות שלה. בעיקרון אבל אמרנו שהמשוות גלים התחתונה, היא מתארת את מה שאנחנו מכירים, פשוט לא במערכת הנכונה. נכון, כן. כאילו ש... זה משוות גלים במערכת שזזה במהירות קבועה ביחס למערכת הקודמת. אז מה שבעצם אמרת זה שאפשר לפתור את זה לפי המשוות גלים השנייה, שהיא במערכת הנכונה, בדיוק. או להשתמש בפתרון של הפתרון שרשמת מתחתיה, ביחס למערכת הראשונה, ומקובית הפתרון. לא, זה הפתרון במערכת שינה. אוקיי? מה שאמרתי זה שאתה יכול לעשות שני דברים. או שאתה לוקח במשוות גלים ואתה מקבל משוות גלים חדשה ואתה פותר אותה, ואז אתה מגיע לכאן, זאת אופציה אחת. או שאתה לוקח את משוות גלים הזאת, פותר אותה, ואז אתה עושה את הטרנספורמציה. ואז אתה מציב ועושה את הטרנספורמציה. תקבל בדיוק התשובה. כן. אוקיי? זה, כן. נגיד, פתרתי את ה... לפני שעשיתי את הטרנספורמציה, ועשיתי F ו-G, האם נשארו בדיוק אותו F ו-G? כן, כן. זה יהיה בדיוק אותו F ו-G. זאת אומרת, הטרנספורמציה פשוט לקחת במקום... איפה שאתה רואה תשים T פריים, ואיפה שאתה רואה X, תשים X פריים מינוס VR כפול T. כן, אתה רואה את זה מיד, נכון? אם אתה לוקח פה במקום T, אם במקום T אתה שם את זה, אתה חוזר חזרה לכאן. אוקיי, אז זאת הדרך, זה הסיפור, אני מקווה שאמרתי נכון. כן, נכון? אני חושב שזה נכון מה שאני אומר. אוקיי, טוב, אז זה מה שדיברנו על אפקט דופלר. ואז הזכרנו כהערה מעניינת זה שמה שלורנס שאל את עצמו זה מה הטרנספורמציה שאני צריך לעשות כדי שמשוות גלים תהיה אינווריאנטית. זאת אומרת, האם יש טרנספורמציה כזאת שאם אני מפעיל אותה על משוות גלים, אני חוזר לאותה משוות גלים. והתשובה הייתה טרנספורמציית לורנס וכו' וכו'.
אז טרנספורמציית גלילאו, אז אנחנו אומרים, במונחים הטכניים, אנחנו אומרים שפונקציית משפט גלים היא לא אינווריאנטית לטרנספורמציית גלילאו. לא, לא הוכחנו את זה, אבל אתה יכול להוכיח, באותה דרך שהטרנספורמציית לורנט היא מאוד דומה לטרנספורמציית גלילאו, פשוט עם איזושהי מקדמים וכו' אחרים. יש איזשהו גמא, הגמא הוא מספר, טוב, הגמא שראו זה לא הגמא הזה כמובן. בסדר, יש גם שם אפקט דופלר, בסדר. אז לא אמור להיות גם איזשהו איבר שייווצר... לא, המשוואת גלים היא תישארת... לא, אוקיי, אפקט דופלר, אפקט דופלר ש... לא, אפקט דופלר שאתה רואה באור, זה שאם אתה... נכון שמשוואת גלים יהיה אותו משוואת גלים, אבל לא הפתרונות. זאת אומרת, אם אתה לוקח פתרון מסוים, אתה מגיע לפתרון, לאו דווקא אותו פתרון. אוקיי? כאשר אתה עושה את טרנספורמציית לורנס, אתה לוקח פתרון מסוים, אתה עושה את טרנספורמציית לורנס, היא לאו דווקא חוזרת לאותו פתרון. זה אפקט דופלר. זאת אומרת, אם אתה מסתכל במערכת אחרת, אתה יכול לראות פתרון אחר. עדיין משוואת הגלים היא אותה משוואת גלים, לכן המהירות האור, היא נשארת אותה מהירות האור בשני המערכות, אבל הפתרונות יכולים להיות שונים אחד בשני, מהשני. אוקיי? זאת אומרת, זה שהמשוואות נשארות אותו דבר, זה לא אומר שהפתרונות נשארות אותו דבר. אוקיי? זה הרעיון. דרך מתמטית לחשוב על זה, זה אומר שמרחב כל הפתרונות נשאר אותו דבר, אבל לא כל פתרון עובר לאותו פתרון. זה ככה, למי שרוצה להרחיב קצת את הנושא. אוקיי, זה מה שהזכרנו. זה נושא כזה צדדי, אין לי... לא יש שאלה בתרגול. לא, טוב, זה בכל מקרה לא בחומר בבוחן. זה משהו כזה בצד. אני חושב שבכל זאת חשוב לראות את זה פעם אחת בחיים, איך זה נראה. וזה גם דוגמה, זה היה סוג של מבוא למשוואות גלים עם נפיצה, כי אמרנו, משוואות גלים עם נפיצה, זה משוואות גלים שכוללות נגזרות נוספות. למרות שראינו שבעצם מה שמקבלים כאן, זאת עדיין משוואות ללא נפיצה. אז זה ככה איזשהו הערה צדדית כזאת. אחר כך התחלנו, וזה הנושא שאנחנו ממשיכים אותו היום, זה, שהוא נושא מאוד חשוב, זה גלים אלקטרומגנטיים, א' מ' אצלי, זה אלקטרומגנטיים בחומר. אוקיי? זו דוגמה מאוד מעניינת ל... גלים לינאריים, אוקיי? תזכרו שאנחנו עדיין מדברים על הדרצה השינה, זה תמיד גלים לינאריים, אבל עם נפיצה. ויש שם תופעות מעניינות. אני עכשיו ככה דרך אגב, בדיוק לפני שבאתי הרצאה, הייתי באיזו הרצאה שמדברת על optical fibers ואור, והאינטראקציה בין אור לגלים אקוסטיים, שזה גלים אלסטיים בעצם, בחומר. וזה עדיין הכל במסגרת מערכת לינארית. זאת אומרת, עדיין גם עם מערכת לינארית אפשר לעשות הרבה דברים יפים. אז זה מה שאנחנו נלמד היום. אוקיי, אז לשם כך מה שעשינו זה בעצם הצגנו את משוואות המקסואל בחומר, אני לא חוזר עליהם כי זה לא כל כך מעניין אותנו, אבל הגענו לאיזושהי משוואה בסופו של דבר שהיא נראית בצורה כזאת. אומגה בריבוע חלקי K בריבוע שווה ל-C בריבוע חלקי 1 פלוס I, 4 פעמי, 4 פאי, סיגמה של האומגה, חלקי אומגה. אוקיי, זאת המשוואה שקיבלנו בהרצאה הקודמת. אז תמיד תזכרו מה קורה אם סיגמה הוא 0, מה הגדר, רגע, זה ומה הגדרה של סיגמה? אז הרגע שסיגמה אמרנו, זה בצורה כזאת, של J של אומגה, שווה לסיגמה של אומגה, כפול E של אומגה. זאת אומרת, סיגמה זה מה שנקרא ההולכה, וזה הקשר בין השדה החשמלי לזרם. זאת אומרת, הוא אומר לי, אם אני מפעיל שדה חשמלי, איזה זרם אני אקבל? הזכרנו את העובדה, וזאת עובדה חשובה, זה שהיות במשוואות לינאריות, אם השדה החשמלי יש לו איזושהי מחזוריות מסוימת, אז גם הזרם חייב להיות אותו מחזוריות. לכן, אם השדה החשמלי יש לו איזשהו תדר מסוים, אז גם הזרם חייב להיות אותו תדר. כי זה תכונות של משוואות לינאריות. שכל פעם שאתם מכניסים שם איזשהו פתרון מחזורי, אז כל השדות הם גם כן מחזורים עם אותו מחזור. אוקיי, אז סיגמה זה נקרא הולכה, וכאן מה שאתם מקבלים כאן זה בעצם יחס הנפיצה של האור בתוך החומר. זאת אומרת, הסיגמה זה הוא בעצם, זה החומר שלנו, זה התכונה של החומר, ומה שאתם מקבלים פה זה יחס הנפיצה של האור שמתפשט בחומר. בסדר? זה זרם אור כאילו? זה יחס הנפיצה של גל אלקטרומגנטי בחומר. זה זרם חשמלי. זה זרם חשמלי. זה שדה חשמלי וזה זרם חשמלי.
והקשר ביניהם הוא מוגדר על ידי הסיגמה של אומגה. מה שאני אתכן להגיד, מה שאנחנו חושבים זה, סיגמה של אומגה זה תכונה של החומר. אז לכל חומר יש לו סיגמה של אומגה משלו, והמסקנה היא מה, איך האור מתפשט באותו חומר. אוקיי? אז איך האור מתפשט במבודד, איך האור מתפשט במתכת, אנחנו נראה את הדוגמאות. כן. סיגמה פונקציה של אומגה. אנחנו מניחים, אתם זוכרים, אנחנו מניחים שסיגמה פונקציה של אומגה, אבל לא פונקציה של K. וזאת, או במילים אחרות, אנחנו מניחים שהשדה, שהזרם במקום מסוים הוא פרופורציונלי לשדה חשמלי באותו מקום. סליחה? לא, אז מה זאת אומרת? אוקיי, בואו נחשוב על זה בצורה כזאת. נחשוב, בואו נשאיר את זה כאן. אז מה הכוונה? אז הכוונה היא ש... כן, אז אתם זוכרים שה-J שלנו, J של X ו-T, זה החלק הממשי של J של אומגה, E בחזקת I, KX, מינוס I, אומגה T. כן? זה הזרם כפונקציה של מיקום וזמן. זה וקטור בכלל, אז גם כן, גם זה וקטור. מה הייתה השאלה עוד פעם? אוקיי, רגע, הסיגמה של אומגה הוא תכונה של החומר. עכשיו, לא, מה שאת אומרת זה נכון, זאת אומרת, אם אני אגיד לך מה הוא K, אתה תגיד לי מה הוא אומגה, ואז אני אמצא את הסיגמה של אומגה מתאים. אז יש קשר, אבל לא ישיר, זאת אומרת, בעיקרון, סיגמה היה יכול להיות תלוי גם באומגה וגם ב-K. האומגה וה-K זה האומגה וה-K של האור. הסיגמה של האומגה זה תכונה של החומר. בחומרים שאנחנו מדבר עליהם, זה חומרים שבהם סיגמה לא תלוי ב-K, תלוי רק באומגה. בעיקרון הוא היה יכול להיות גם תלוי ב-K. הוא לא תלוי מפורשות ב-K, בדיוק. זאת אומרת, הוא יכול להיות תלוי דרך האומגה, אבל לא מפורשות. כן. זה הרעיון, כן, בדיוק. כן. אנחנו נדבר על זה, אז לא, עוד לא אמרתי מהו סיגמה של אומגה, אנחנו נראה, לפעמים זה מדומה תמור, לפעמים זה דברים אחרים. איך זה אומגה בריבוע מספר מרוכב? אז כן, אומגה בריבוע, חלקי בריבוע יכול להיות מספר מרוכב, אנחנו נדבר על זה, כן. מה שכתבת בריבוע, מה שכתבת בריבוע? זה היחס לנפיצה בריבוע, בדיוק, כן. כן, הגדרנו את זה, זה גם המהירות הפאזה בריבוע אם אתם רוצים, כן. קראנו לזה יחס הנפיצה, כן. זה, אוקיי, זה הזרם, והשדה החשמלי, זה הגדרה של הזרם, כן? הגדרה של הזרם הוא מוגדר עם איזשהו, ה-J של אומגה זה אמפליטוד המרוכבת של הזרם. וגם לשדה החשמלי יש לו אמפליטוד המרוכבת, והיא E של אומגה, E בחזקת I, K, X. מינוס I אומגה T. אוקיי, אז ככה, זה היה המעבר, זה מה שעשינו בהרצאה הקודמת. עכשיו אנחנו הולכים לפתור שלושה מודלים שונים, עם שלושה סיגמה של אומגות שונות. מה שיפה פה זה שלא רק אני אגיד לכם מהו סיגמה של אומגה, אבל אני גם אכתוב איזשהו מודל שנותן לי את סיגמה של אומגה. זה מה שיפה, ואז אנחנו נשאל, טוב, אם סיגמה של אומגה הוא כזה, אז מה המסקנה לגבי יחס הנפיצה? אוקיי? אז שלושה מודלים שונים. לכל המודלים יש לנו אותו מבנה, אז זה חשוב שכדי שתבינו את ההרצאה היום, זה חשוב שיהיה לכם ברור מה אני עושה. אז יש לי שלושה מודלים, נקרא איזה מודל A, B ו-C, ועבור כל מודל אני עושה אותו דבר. אני קודם מקבל את סיגמה של אומגה, ואז אני מציב אותו בתוך יחס הנפיצה, ואז אני דן ביחס הנפיצה, איך הוא נראה, איך הוא לא נראה. זה בסדר? זה מה שחשוב. עכשיו, איך אני אקבל סיגמה של אומגה? אז בשביל לקבל סיגמה של אומגה, אני אשתמש בכל המודלים, הם כולם מאוד קרובים אחד לשני. אז קודם כל אני אגיד משהו שהוא משותף לכל המודלים. אז כל המודלים זה מודלים A, B ו-C, אז קודם כל יש לי שם מודלים, כן? אז יש לי מודל A, B ו-C. בטח הירוק לא רואים כזה, כזה טוב. יש להם שמות גם, אני אגיד לכם מה השמות של המודלים. יש לי שלושה מודלים. כל מודל הוא מודל בעצם של אלקטרונים בלתי תלויים. בלתי תלויים. בלתי תלויים, זאת אומרת, בלי אינטראקציות. אוקיי, אתם יכולים לשאול את עצמי מה פתאום האלקטרונים הם בלי אינטראקציות, הרי כל אלקטרון הוא שלילי,
ומה פתאום אין אינטראקציות, אז התשובה היא, כן, זה נכון, יש אינטראקציות ביניהם, אבל תזכרו שתמיד ביחד עם אלקטרונים יש גם את האטומים החיוביים, אז זה איזשהו קירוב, אוקיי? כמו כל מודל, המילה מודל זה בעצם קירוב. אז כל מודל מוגדר עם הקירוב שלו. אחר כך, שאלה שהיא מאוד רלוונטי, ומי שילמד מצב מוצק, בטרים מתקדמים יותר, אז הוא ישאל את עצמו כל הזמן את אותה שאלה, האם המודל הזה הוא טוב, הוא לא טוב, למה אני יכול להזניח את האינטראקציות, למה אני לא יכול להזניח את האינטראקציות, זה נושא בפני עצמו, אני כרגע, זה מבחינתי מודל, ובמודל אין אינטראקציות בין האלקטרונים. אוקיי, אם זה המקרה, אז כל אלקטרון, המשוואה של כל אלקטרון זה פשוט משוואה של חלקיק חופשי. זאת אומרת, המשוואה של האלקטרונים, אז כל אלקטרון, כל אלקטרון, מה שהוא עושה, הוא פשוט עונה ל-M, X dot dot שווה לאיזשהו F. תראה, זה יהיה כל הזמן, המשוואת ניוטון זה יהיה... אוקיי? כאשר מהו הכוח שפועל אלקטרון? אז תזכרו שאנחנו רוצים שדה חשמלי. נכון? יש שדה חשמלי, אבל אנחנו נרצה לדבר על חומרים עם שדות חשמליים. כן? אז לכולם, הכוח הוא יהיה פשוט מינוס E כפול E. אוקיי? זאת אומרת, המיתן, נכון? זה הכוח של השדה חשמלי, זה המיתן כפול השדה חשמלי. מזניחים את הכוח המגנטי. מזניחים? מה זה? זה רק דיפול, זה לא יודע, לא? זה כוח ניוטון. לא מעל אלקטרונים עצמם. זה שניצר דיפול בחומר. אלקטרונים לא סותר שיש שדה חשמלי חיצוני. נכון, נכון. כאילו, אז קצת, אתם, אוקיי, דרך אחת לשוב הזה, זה תחשבו על זה שהצפיפות של אלקטרונים מאוד מאוד נמוכה. אלקטרונים מאוד רחוקים אחד מהשני. זאת אומרת, יחסית השדות החשמליים שלי הם חזקים מספיק, אז האלקטרונים רחוקים אחד מהשני, אז כל אחד הוא מתנהג בתלוי. זה בחומר. זה המודל שלי של החומר. כל המודלים שלי של חומר, יש לנו שלושה מודלים של חומר, חומר A, חומר B, חומר C. תכף אני אגיד לכם מה השמות. וכל המודלים, יש להם דברים משותפים. אז הדברים המשותפים זה שיש להם שם, A, B ו-C, זה שהאלקטרונים בלתי תלויים, זה שהכוח שפועל אלקטרון, שהמשוואת התנועה של אלקטרון, המשוואת התנועה של אלקטרון זה mx dot dot שווה למינוס EE. זה ה... בעצם, טוב, זה אני רוצה... זה טוב, זה נכון כמעט לכל המודלים. במודל השלישי זה לא יהיה נכון, אני אגיד לכם. זה נכון כמעט לכל המודלים? המשוואה הזאת. כרגע זה נכון לכל המודלים. איזה? ההנחה השלישית. ההנחה השלישית, אתם תראו שהיא לא נכונה במודל מסוים. בסדר, אנחנו נדבר על זה. ומה עוד? אוקיי. ומה שעון עוד צריך? אוקיי, אז זה בעצם מה הוא עושה? הוא מקשר את המיקום של אלקטרון עם השדה החשמלי. מה אני רוצה לעבור החומר? מה שאני רוצה זה ה... אני צריך את סיגמה, ההולכה של החומר. זאת אומרת, אני רוצה למצוא קשר בין הזרם לשדה החשמלי. אז מה שהראיתי לכם כאן זה הקשר בין המיקום של האלקטרון לשדה החשמלי שלו. נכון? אז מה שאני צריך בדיוק עכשיו זה איזשהו קשר בין המיקום לזרם. בדיוק. אוקיי? ואז אני אפתור את הכל ביחד, אז אני יודע לפתור. ומה הקשר בין מיקום לזרם? אז הזרם של האלקטרון, הזרם זה קשור למהירות של האלקטרונים, נכון? פרופורציונלי. איך הוא פרופורציונלי? J. בדיוק. הזרם זה צפיפות מיתן כפול מהירות. אז צפיפות מיתן רק של המתנים הנעים, לא של כל המתנים. כן. אז זאת אומרת, הצפיפות של המיתן, מה זה צפיפות המיתן? זה המיתן של כל אלקטרון כפול הצפיפות שלהם. זה המיתן של כל אלקטרון כפול רו אפס. אז רו אפס זה הצפיפות של האלקטרונים. צפיפות אלקטרונים, כפול המהירות שלהם. זה לא היה DQ ל-DT? זאת צפיפות זרם. מה שאתה מדבר, DQ ל-DT זה זרם שהוא האינטגרל על שטח של צפיפות הזרם. נכון? DQ ל-DT זה כמה זרם, אני לוקח קופסה ואני שואל את עצמי כמה זרם יצא או נכנס בקופסה. כמה זרם נכנס או נכנס או יצא, זה אינטגרל על השטח של אותה קופסה של J. אוקיי? זה בדיוק כמו שהזכרנו גם את הזרם, את ההבדל בין וקטור פוינטינג ל-DU ל-DT.
זה בדיוק אותו רעיון, זה אמרנו, השינוי באנרגיה, זה היה שם אינטגרל, נכון, אינטגרל השטח של הוקטור פוינטינג. רגע, אבל... כן. אם כאילו אנחנו עשינו את זה אז ככה בחשמל, בגלל שאמרנו שהזרם הוא לא תלוי רק בכיוון של התנועה, אלא גם באיך שהחומר נראה. כאילו איך מה שזורק פה הזרם, אם יש פה פומיות מסוימת נגד הזרם. כן, אז זהו. אז אצלנו יותר פשוט, כי הציוות האלקטרונים יהיה אחידה. אבל עדיין אני צריך את זה פשוט בשביל היחידות. זה הגדרה של ציוות זרם, הציוות זרם זה ציוות האלקטרונים כפול המהירות שלהם. זה ציוות הזרם, כן. זה שטף, כן. ציוות זרם. זה בעצם שטף, כן. שטף. לא, אז אצלי רו אפס זה צפיפות אלקטרונים, זאת אומרת, יש לו יחידות, יש לו שכבות של 1 חלקי אורך בשלישית. זה צפיפות אלקטרונים. זה לא צפיפות המטען, זה צפיפות אלקטרונים. אז כמה אלקטרונים יש לי? יחידות שטח, או נפח. כל אלו, המקדמים האלו זה לא כזה חשוב. מה שחשוב לי כאן זה להבין שהזרם, או כמו שאתם רואים, השטף הזרם, או צפיפות הזרם, אני משתמש בצורה כזאת קצת מעורפלת בכל המושגים האלו, היא פרופורציונלית למהירות. ומצד שני, המהירות איכשהו קשורה לשדה החשמלי. אוקיי? אז זה המחזור שאנחנו עושים. ואז מתוך זה אני אמצא קשר בין הזרם לבין השדה החשמלי, שניתן לי סיגמה, ותזכרו שבסוף אני אציג את סיגמה פה בתוך המשוואה, ואני אקבל את האור. כן? תזכרו, כי מה שאכפת לי, זה לא כל כך האלקטרונים, המודלים של אלקטרונים הם נורא פשוטים, זה לא איזה משהו נורא מעניין. מה שכן מעניין זה כאשר אתה לוקח את זה ומכניס אותם בתוך איך האור מתפשט בתוך החומרים האלו. אוקיי. בסדר. אוקיי. טוב, אז בוא נתחיל מהמודל הראשון. מודל ראשון זה מה שנקרא מודל של מבודד. מה המודל שמבודד? אז המודל שמבודד הוא דבר כזה, כמו דיברתי זה, אמרתי זה בסוף הצעה הקודמת, שאלקטרון מבחינתנו הוא פשוט אלקטרון שקשור לקפיץ. אוקיי? זה המודל שלנו, כי זה הכי פשוט. אז יש לי איזשהו קפיץ עם איזשהו קבוע קפיץ K, קפה, ואיזשהו אלקטרון עם איזשהו מסה M, והוא קשור לקפיץ. מה זה מבודד בכלל? מבודד זה, לדוגמה, דוגמה טובה של מבודד זה זכוכית, אוקיי? זה כבר, כאילו, זה כבר אמור להגיד לכם משהו לגבי איך האור מתפשט בתוך הזכוכית. ומה זה מבודד? טוב, מה זה מבודד? זה נושא מאוד כבד, מי שילמד מצב מוצק אז יבין שיש הרבה סוגים של מבודדים. הסוג הכי פשוט של מבודד זה פשוט חומר שבו כל אטום חי בפני עצמו. זאת אומרת, כל אלקטרון של כל אטום מסתובבים רק מסביב לאותו אטום. ואל תיקחו את המילה מסתובבים ברצינות מדי. בסדר, אבל זה כאילו, כל אלקטרון הוא יודע, הוא נע רק מסביב לאטום שלו. זה נראה... ולכן אין, לא יכול להוליך חשמל, כי אלקטרונים נמצאים שם, כן? אז זהו, אם לא היה שיתוף, עכשיו, זה כמובן טריקי, אם לא היה באמת שיתוף של אלקטרוני, לא היה בכלל חומר, ולא היה חומר, אז זהו, טוב, זהו, זה לא קול, זה מצב מוצק, רק רציתי להגיד, המודל הזה, למרות שנראה לנו פשוט, הוא בכלל לא מציאותי, זה לא אמת, זה לא עובד ככה, הסיפור הרבה יותר מורכב, אבל, אוקיי, מבחינתנו זה הסיפור. טוב, אז מה אני אומר? אז אני אומר דבר כזה. אז אני משתמש עכשיו במשוות ניוטון, אז אני אומר ככה, mx dot dot שווה לסך הכל הכוחות. מה עם סך הכל הכוחות? אז אמרנו, יש לנו את הכוח החשמלי, זאת אומרת, מינוס EE. כן. למה אנחנו מחליפים את המבודד לקפיץ ולא מחליפים את המבודד לאלקטרון? זה המודל הכי פשוט של מבודד. אבל למה זה דווקא קפיץ? מה את רצית? לא, תציעי משהו אחר, אני בעד. מה לא? אני חושבת, כאילו, איך זה מדמה את הקשרים החומריים?
אז כן, הוא יכול לזוז ולא לעזוב. אז הסיבה היא כי קפיץ זה הדבר הכי פשוט שיש, וקפיץ הוא ליניארי, נכון? זה הרי אנחנו רוצים, תזכרו, כל הקורס הזה הוא רק בדברים ליניאריים. אז מה זה קפיץ הרי? קפיץ זה קירו פיתוח ראשון בטור טיילור של כל כוח. נכון? זה הזכרתי, אפילו תרגיל לזה. שנה שעברה זה היה בבוחן. גם. אמרתי, קח כל כוח, אז תעשה פיתוח טיילור מסביב לשיעור משקל, ואתה מקבל קפיץ. אוקיי? אז זה קפיץ כי זה המודל הכי פשוט, הוא ליניארי וכו'. אוקיי, אז קפיץ זה בעצם כל פיתוח טיילור מסביב לנקודת שיווי משקל. אז יש עכשיו מינוס E כפול E, זה החשמלי, מינוס K כפול X. אוקיי, זה המודל, זה המודל שלנו. עכשיו נעשה עוד הנחה, אז כדי לקבל את המודל A, אנחנו נעשה עוד קירוב, ונניח שבכלל המסה של האלקטרון הוא 0. כרגע אנחנו בשלושה ממדים. אבל זה לא כזה קריטי, כי הרי הכל מקביל, כן? השדה החשמלי מקביל למהירות, שהיא מקביל למיקום, אז זה הכל, בעצם יש לך רק כיוון אחד של אלקטרון זז, שזה הכיוון של השדה החשמלי. למה הוספנו לו את הקפיץ? כי הוא כאילו קשור לתוך ה... כי זה אומר שהאלקטרון לא יכול לעזוב את האטום, וזה מודל מבודד. אם לא הייתי מוסיף את הקפיץ, הייתי מקבל פלזמה. זה מה שנעשה, זה המודל C, אני חושב. אוקיי? זה שהאלקטרון כאילו לא מרגיש, הוא פשוט אלקטרון חופשי. אוקיי? אז במודל A אנחנו מניחים את ההנחה הזאת, ועוד אנחנו מניחים שהמסה של האלקטרון הולכת לאפס. שהM הולכת לאפס. שוב, כמו שאמרתי, כל מודל זה מודל. האם זה תופס או לא תופס, זה נוח להסתכל על המודלים הכי פשוטים. אחרי כך, בתרגיל בית, יהיה לכם מודל שהמסה לא יהיה אפס. אבל בצע זה... כי לקבל אינטואיציה זה חשוב לעשות את ההנחות הכי פשוטות, תמיד תזכרו, זה באמת כלל גדול בפיזיקה. תיקחו את המודל הכי פשוט שיש לו את הפיזיקה שאתם מחפשים. אחר כך, עם הנומריקה ממחשבים, היום, אתה יודע, יש בכלל נושאים, תחומים של computation physics, אז תכניס את זה למחשב, תקבלו מה שאתם רוצים. אבל כדי להתחיל לנתח את הבעיה, תתחיל עם המודל הכי פשוט. אז המודל הכי פשוט אולי זה היה אפילו בלי כוח, אז אני לא מקבל כלום. אז... בלי קפיץ, אז כן. אז המסה הולכת לאפס. מה זה אומר? זה אומר שמה אני מקבל? אני מקבל ש-X וקטור דוט דוט שווה למינוס K חלקי M כפול X. כן, זה המשוואה של... נכון, לא, סליחה, שטויות. מה שאני מקבל זה שהשדה החשמלי E שווה למינוס K חלקי E כפול X מיקום. אוקיי? זה הקשר בין השדה החשמלי למיקום. עכשיו... לא, זה X. פה זה בעיה בלוח. יש חור בלוח, אין דו. אוקיי, אפשר גם לכתוב את זה כ-X שווה למינוס E חלקי K, מינוס E חלקי K כפול E. אוקיי? זה הקשר בין המיקום של האלקטרון לבין השדה החשמלי. עכשיו... תזכרו שהשדה החשמלי הוא שדה חשמלי מחזורי, נכון? אנחנו מסתכלים על שדות החשמליים מהסוג הזה. אז בואו נגזור, מה אני רוצה לעשות? אני רוצה לקבל קשר כזה בין הצפיפות הזה לבין השדה החשמלי. אבל הצפיפות הזה מכילה את המהירות, לא את המיקום. אז בשביל זה מה שאני עושה, אני פשוט גוזל לפי הזמן, נכון? אז נגזרת לפי הזמן אומרת לי שהמהירות, שהיא נגזרת לפי הזמן של המקום, שווה למינוס E חלקי K כפול מינוס I אומגה כפול E. נכון? מה הסתמה? גזרתי את השדה החשמלי לפי הזמן, ואני זוכר שהשדה החשמלי שאני מדבר עליו זה שדה חשמלי מחזורי, שהנגזרת שלו לפי הזמן היא פשוט נותנת לי מינוס I אומגה. אוקיי, אז זה J, זה V, אז מה הוא J, שזה הצפיפות הזרם? הצפיפות הזרם זה מינוס E, זה, אני כותב, זה מינוס E רו 0 כפול V, או במילים אחרות, E בריבוע, רו 0, חלקי K, כפול מינוס I אומגה, כל זה כפול E. אוקיי? בוא נבדוק אם עשיתי נכון. כן. מה זה? זה E, זה לא I. אוקיי, זה הגדרה של זה, הגדרה של זה, כי המטען השלילי, אתם רואים שבסופו של דבר יוצא לי אי בריבוע. אז זה לא משנה אם מי היה חיובי או שלילי, אבל כדי לעשות את הכל נכון, אז אנחנו שהמטען של האלקטרון הוא שלילי. נשאר שם עוד אי, כאילו? סליחה? איך יש עוד אי? זה שווה, סליחה, לא אי לשווה. לא, זה שווה פה.
אוקיי? אז מה קיבלתי כאן? מה יש לי פה? כל המקדם זה סיגמה, בדיוק. אוקיי? הדבר הזה, זה בדיוק סיגמה. למה? זה הגדרה. הגדרנו, J שווה לסיגמה כפול E. אז מצאתי את סיגמה, מה אני עושה עכשיו? בדיוק, עכשיו אני מציב ביחס הנפיצה. אוקיי? אז עכשיו אני לוקח את הסיגמה שמצאתי את זה, זה הסיגמה של המודל A, נקרא לזה סיגמה A, ואני מציב אותו בתוך היחס הנפיצה הכללי. אז מה אני מקבל? אני מקבל אומגה בריבוע חלקי K בריבוע, שווה ל-C בריבוע, כפול 1 פלוס I, 4 פעמים, 4 פאי חלקי אומגה, כפול סיגמה של אומגה. מה זה סיגמה של אומגה? זה E בריבוע, רו 0, כפול מינוס I אומגה, כפול מינוס I אומגה, כל זה חלקי K. אוקיי, הצבתי את סיגמה של אומגה שהיה לי משם, הצבתי אותו בתוך ה... מינוס היה אומגה, לא? מה? לא, למה? כי היה מינוס אחד מה... יש לי שלושה מינוסים. יש לי מינוס אחד מפה, מינוס אחד מפה, ועוד מינוס מפה. אז יש לי בסוף מינוס. אוקיי, אז בואו נכתוב את זה בצורה קצת יותר עדינה. אז אני מקבל C בריבוע חלקי, 1 פלוס... עכשיו יש לי מינוס I כפול I, שזה 1, אז יש לי 4 פאי, 4 פאי, E בריבוע, רו 0, חלקי K, אומגה ואומגה מתקלצל, זהו, זה התוצאה. זה אומגה בריבוע, חלקי K בריבוע. מה קיבלנו? יפה, קיבלנו משוות גלים ללא נפיצה. למה זה משוות גלים ללא נפיצה? כי ה-K הזה הוא לא אותו K כמו פה, זאת אומרת ה-K הזה הוא איזשהו קאפה, שזה הקבוע קפיץ, והוא קבוע. זאת אומרת, זה מספר, זה מספר, זה מספר. אוקיי? אז לשם הנוחיות, מה שאנחנו נגדיר, עכשיו אני רוצה להגדיר N, אוקיי? אני רוצה להגדיר N בריבוע להיות 1 פלוס 4 פאי, E בריבוע רו 0, חלקי קאפה. זה פשוט הגדרה, אוקיי? אני מגדיר את N בריבוע בצורה כזאת. N, זה האות N, עכשיו אני אגיד לכם מה זה N, ואז מה שאתם מקבלים, אתם מקבלים שאומגה בריבוע חלקי K בריבוע שווה ל-C בריבוע חלקי N בריבוע, או במילים אחרות, אומגה שווה ל-C חלקי N כפול K. פלוס מינוס, כן? הכל בערך מוחלט. ו-N זה מקדם שביעה, תכף אני אגיד את זה עוד מעט. אוקיי, אז מה אני מקבל? אני מקבל שההולכה, שהאור, שהתפשטות של אור בתוך החומר, היא פשוט התפשטות חופשית, כן? זאת אומרת, משוואת גלים ללא נפיצה, שומרת על הצורה שלה, רק עם מהירות שהיא שונה. זאת אומרת, מהירות האור וה-C של חלקי N, יש לו שם מיוחד, זה מה שנקרא... כל הקבועים חיוביים, כן. אז C חלקי N זה מה שנקרא V, זה C חלקי N, והיא מהירות האור בחומר, במבודד. מהי מהירות האור במבודד? הוא C שווה הוא V שווה ל-C חלקי N. קיבלנו שבתוך החומר, בפרט בתוך חומר מבודד, האור מתפשט עם מהירות שהיא לא מהירות האור, אלא מהירות אחרת שזה C חלקי N. איפה אני רואה את האור? בתוך היחס הנפיצה, איך קיבלנו את היחס הנפיצה הזאת? ממשוואת מקסואל. מה שמוסתר פה, שעשינו בהצעה הקודמת, זה משוואות מקסואל. אז הפתרון של משוואות מקסואל בתוך החומר, זה לא הפתרון הרגיל שאתה רגיל אליו, שזה גלים עם מהירות אור כ-C, זה גלים אחרים עם מהירות אור C חלקי N. כן. ואנחנו חושבים מניחים השדה, זה שמחרנו שדה שהוא בצורה של גל. כן. אז תראה, אנחנו, מה שהזכרנו לפני שתי הרצאות, שלכל משוואת גלים עם נפיצה, הפתרונות האלו עדיין פתרונות. אז אני מנסה את זה, אם זה לא יעבוד לי, אני אעשה משהו אחר, אבל מסתבר שלכל, הפתרונות האלו, זה הפתרונות של הקוסינוסים, הם פתרונות שהן תמיד נכונות לכל, הן תמיד נכונות לכל, גם לכל,
משוואת גלים ליניארית אפילו אם נפיצה. נכון, זאת אומרת, כן, אז זאת אומרת, מה עשינו? אנחנו הנחנו איזשהו איש מהצורה הזאת, הכנס אותה למשוואות מקסואל, וראינו שכדי שמשוואות מקסואל יקיים, חייב להתקיים מיחס הנפיצה. אז לא כל אומגה ו-K מתאימים, רק כאלו שמקיימים את יחס הנפיצה הזה. כן. גזרתי לפי, נכון, זה המיקום, המהירות זה נגזרת לפי הזמן. אז גזרתי לפי הזמן משני הצדדים. כן. איך הגענו לשם, שכתוב שם JXD שווה ריל של J אומגה, למה J אומגה? אוקיי, אז J חלפות זה שם, אתה לא חייב להניח אותו. מה שאני מנוצה להדגיש כאן, שיש לך, אתה יכול לשאוב על סכום של הרבה פתרונות, סכום של הרבה אומגות, ולכל אחד יש את האמפליטודה שלו. אוקיי, זה לא, מבחינתנו האומגה הוא סוג של פרמטר, הוא לא באמת משתנה. אתה יודע, הבדל בין פרמטר משתנה זה משהו מאוד פישי, אז אם אתה רוצה לסמן את זה בלי אומגה, זה גם בסדר. פשוט רציתי להדגיש את העובדה שהסיגמה יכול להיות תלוי באומגה, הרי הפתרון הזה הוא פתרון של אומגה נתון. אוקיי? אז אוקיי, כן. אז רציתי להדגיש שסיגמה יכול להיות תלוי באומגה. איזה אומגה שאני אבחר, אני אקבל הולכה קצת אחרת. במקרה הזה, לדוגמה, ראינו שההולכה היא הולכת כמו אומגה. בסדר? אוקיי, אז זהו. אני חושב שזה מה שרציתי להגיד לגבי מודל A. כן. ה-N הזה, ה-N הזה, שימו לב, הוא תמיד... מה אתם יודעים עליו? הוא חיובי גם, אבל מה עוד? הוא גדול מ-1, אוקיי? N הוא תמיד גדול מ-1. מה זה אומר? שמהירות האור, מהירות האור בתוך החומר היא קטנה ממהירות האור. אוקיי? זה תמיד בדיקת חשובה. אז זה. ויש לזה גם שם. ה-N הזה יש לו שם, זה נקרא מקדם השבירה. כן. כשאני רוצה לחשב את זה מהגורפון המסוים. כן. איזה קאפה אני לא? אוקיי, אז הקאפה זה, אז מה שאתה צריך, אז הקאפה זה הוא קובע את האינטראקציה בין אטום לאלקטרון. אז אתה צריך לדעת איזה, מה, זה בעצם קשור לגודש, זה נובע מזה. זאת אומרת, אתה צריך להגיד, אם אני אפיל, זה בעצם הדייפול סובסטרטיבידי של החומר, אם אני אפיל שדה חשמלי, בכמה יזוז אלקטרון? זה מה שאתה צריך לשאול. אז אם תעשה מדידה מדויקת כזאת, אז אתה יודע מה הוא K. מה הוא קאפה, ואז מתוך קאפה אתה תוכל לראות את זה בסופו של דבר אלקטרונים, ואז אתה יודע, כן. אז אתה מדבר על מקרה, אבל זה מקרה לא יציב. נכון, אז אין לי חומר כזה, אז אני לא... הקאפה צריך להיות חיובי כדי שהחומר, כדי שנוכל לדבר על חומר. אחרת זה אומר שאלקטרון הוא נפלט מהחומר, אז אין לי פה... כל ההנחה כאן היא שהחומר הוא במצב יציב, שלא משתנה בזמן. אז במקרים אחרים זה לא עובד. טוב, אז זה מקדם השבירה, והוא תמיד מוגדר, זאת אומרת, מקדם השבירה הוא תמיד מוגדר כ... זה בעצם C חלקי V. טוב, אוקיי. מקדם השבירה זה היחס בין מהירות האור לבין מהירות החומר של אותו חומר. מהירות האור בתוך חומר, זה ה-N. אנחנו פשוט נשתמש בהמשך במקדמי שבירה. לדוגמה, נגיד, סתם, כדי תקבלו הערכה של מהו מספר, אז נגיד בזכוכית זה... במים נראה לי שזה 2. משהו כזה. גם מים זה... טוב, זה לא באמת מבודד, אבל... כן, מבודד שזה מים תורים מלי נתחיל חדור לזה. אולי, אולי. אוקיי, אז זה, בדרך כלל זה, כאילו, זה גדול מאחד, ובדרך כלל הוא מסדר גודל של אחד. אוקיי, בחומרים, בחומרים שמוליכים אור, אז זה בדרך כלל מסוג. כן, אוקיי. ואת ה-M אנחנו יכולים להגיד שהוא יהיה מתאים לכל המשוואות, כי יש לנו מעט.
כן, נכון. אז אוקיי, אז את אומרת, מתי הדבר, ההנחה הזאת תהיה נכונה? אז ההנחה הזאת תהיה נכונה, כל עוד שהשדה החשמלי הוא יחסית חלש. ואז התנועה של אלקטרון מהאטום היא קטנה יחסית. אז אם תפיס שדה חשמלי מאוד חזק, אז אתה תראה שיהיו שם פה איברים לא ליניאריים, ואז משוות לא ליניאריים, אז אתה תוכל לקבל אור שהוא זז יותר מהר, יותר לאט. אז לדוגמה, יש ניסוי מאוד יפה שנקרא, שזה באמת, יש בחומרים מסוימים, אבל אתה צריך תופעות לא ליניאריות חזקות, אתה יכול לקבל שהאור בכלל לא זז. אפשר לקלוא אור בתוך החומר. זה מה שאפשר לעשות. או, כן. גם אם הדבר הראשון בפיתוח מתאפס, אז זה צריך להיות דברים הבאים, לא? אם הדבר הראשון מתאפס, כן, אבל... כן, זה יכול, בקיצור, בקיצור מסוימים אפשר לעשות כל מיני דברים נחמדים. זה נקרא Electron-Induced Transparency. זה קשור לזה שאפשר, זה בעצם אפשר להעיט, אפשר למדוד במעבדה את המהירות של האור, והיא ממש איטית מאוד. טוב, עוד מילה אחת ככה, כי אתם מתעניינים, אז למה זה הולך יותר לאט? אז הסיבה שזה הולך יותר לאט, שבעצם כל פעם שהאור מנסה לזוז, הוא צריך לזוז ביחד עם החומר. זה בעצם הרעיון. או דרך אחרת זה שהמידע הזה של האור הוא בעצם מועבר לשדות חשמליים של החומר. אז התנועה הזאת היא בעצם לא תנועה רק של האור, זה תנועה של האור ביחד עם החומר. אז זו הסיבה שזה יותר איטי. אוקיי, שוב, זה נושאים מאוד יפים, אבל בטח לא לקורס הזה. אוקיי, בוא נתחיל את המודל B. אז בוא, אני אשאיר את הדברים האלו כי אנחנו צריכים את זה בהמשך. מחלקתי פה, טוב. אוקיי, זה היה מודל A. עכשיו מודל B. מהו מודל B? זה מודל של מתכת. מודל B זה מתכת. אז מה קורה במתכת? מישהו רוצה לנחש? הם חופשיים. אבל מה? אבל יש ביניהם אינטראקציה, לא? לא, אמרתי, לא. מודלים שלי בלי אינטראקציה. פיצים? זה חשוב, זה שאלה חשובה למי, טוב, למי שהיה בתרגול הראשון. המסה לא שווה לאפס, זה אופציה אחת, היא בעצם זה האופציה שמשתמש בפלזמה, אנחנו עדיין נניח שהמסה היא אפס, אז מה אנחנו נרצה? המודל שלנו של מתכת הוא של אלקטרונים בלי אינטראקציה. מתכת מבודדת? אז לא, היא מתכת, אבל אלקטרונים בלי אינטראקציה. אז בסוף נקבל עם מודל דרודה, אבל איך מקבלים אותו? איזה מין מודלים אתם מכירים שהם ליניאריים? במיקום. מה כל המודלים שלמדנו שהם ליניאריים במיקום? בתרגול הראשון בפרט. חיכוך. חיכוך, בדיוק. מודל B זה מודל עם חיכוך. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו נניח, אז מה זה מודל עם חיכוך? זה אומר ש-mx dot dot שווה ללקוח שלנו, שזה מינוס EE, עם חיכוך. מה זה חיכוך? אז זה מינוס... איזה עוד השתמשנו כאן? אז זה היה מודל שלישי, בסדר. אז מודל שלוש, מינוס את הכפול המהירות שלו. אז מה זה מתכת? מתכת זה חומר שבו האלקטרונים מאיטים. למה? כי יש התנגדות. סליחה? הסיבה שיש חיכוך זה לא בגלל האינטראקציות עם האלקטרונים. הסיבה שיש חיכוך זה בגלל האינטראקציות עם הפונונים, עם האטומים עצמם. ובשביל זה צריך impurities, אחרת זה לא צריך להיות. אז החיכוך הוא זה שבעצם ייתן לי אנרגיה שאני לא... אז החיכוך לא שומר על האנרגיה. לא, אני שם את השדה החשמלי, אני זה שבוחר לשים שם שדה חשמלי. כן, השדה החשמלי, כשיש לי אלקטרון בתוך מתכת, זה הסיבה, החיכוך הזה זה בדיוק הסיבה שיש התנגדות. אוקיי? הסיבה שאתה שונה מ-0 זה בדיוק הסיבה שיש התנגדות. זאת אומרת שאם אתם מפעילים מתח על איזשהו מתכת, כן, אז אלקטרונים מנסים לזוז, אבל יש להם חיכוך, אז הם מאבדים את האנרגיה שלהם והמתכת מתחממת. אפשר להבין רק בין מי למי יש חיכוך?
בין האלקטרונים לבין האטומים. זאת אומרת, יש לך, בעצם, יש לך מבנה סריגי של אטומים, אוקיי, זה מבנה סריגי של אטומים, טוב, הייתי צריך לעשות את זה, ויש לך איזשהו אלקטרון, האלקטרון מנסה לזוז בתוך החומר, אבל לא מצליח, יש לו חיכוך. החיכוך הזה זה מה שגורם להתנגדות בתוך החומר. אנחנו כרגע... זה נובע מהאינטראקציה, כאילו, החשמלית ביניהם, לא? לא, החיכוך נובע מאינטראקציה, הוא נובע מהרבה סיבות, הוא גם קצת נובע מהאינטראקציה בין האלקטרונים, אבל הסיבה, אבל זה אפקט מסדר שני. האפקט העיקרי זה שהאלקטרונים האלו מרגישים את השריג, ולכן הם מאבדים את האנרגיה שלהם. אוקיי, אתם רוצים? טוב, מי שרוצה, אז זה, הסיבה שאלקטרונים יש להם התנגדות זה ששום חומר לא מושלם, יש שם כל הזמן impurities, סיגים, סיגים, ולכן האלקטרון מנסה לזוז, אבל פתאום הוא מתנגש באיזשהו סיג, והוא... סיגים? אני חושב, סיג. impurities, כן. בקיצור, אטומים אחרים שהם לא שייכים שם. אז בחומר שהוא מושלם, לא יהיה התנגדות. אוקיי? בסדר. טוב, זהו. סיימנו את הסוגריים. אני שמח שכולכם רוצים להיות פיזיקאים של המצב המוצק. רק תחזיקו את זה עוד שנה, ואנחנו... או לפחות תחזיקו את זה עד הקיץ, תבואו לעשות פרויקט קיץ אצלי, ואז זהו. אתם יכולים לשכוח מהכל. תשמרו קצת מה... הנה, שזה לא יידח, שההתלהבות למצב מוצק לא תידח עד הקיץ. זה מה שחשוב. אוקיי, אז יש פה איזשהו אתה, ולזה אנחנו קוראים לזה מקדם הדעיכה, או התנגדות, או חיכוך, מה שאתם רוצים. אוקיי, שוב אנחנו נשים עדיין את המסה לאפס, של נוחיות. אני עדיין שים למסה לאפס. אז מה אני אקבל בצורה כזאת? ש-V שווה למינוס EE חלקי איתה. זה לא אין, זה איתה. בסדר? זאת אומרת, במצב יציב, אז אם אתם מפעילים שדה חשמלי, המהירות היא פרופורציונלית לשדה חשמלי, שזה גם די הגיוני, נכון? כן, זה בדיוק. זאת אומרת שהזרם, אוקיי, אז אני, זה המהירות. אז מהי הזרם? אז תזכרו, הזרם, מה זה הזרם? זה מינוס E רו 0 כפול V, שזה המהירות. אז זאת אומרת, מינוס E חלקי אתא כפול E. זאת אומרת, מה אנחנו מקבלים? מקבלים ש-J, שזה הזרם, הוספות הזרם, שווה ל-E בריבוע חלקי אתא כפול רו 0 כפול E. איך קוראים לקשר הזה? זה סיגמה, נכון? זה אומר שסיגמה של אומגה הוא קבוע, והוא E בריבוע רו 0 חלקי אתא. מה זה החוק הזה? שהזרם... זה חוק אום. אוקיי? שהזרם פרופורציונלי לשדה החשמלי. למטה, נכון? שהזרם, נכון? V שווה ל-RI, נכון? אוקיי, בדיוק. מה ההבדל מקודם? מקודם היה לנו תלות באומגה, ותלות באומגה זה היה כל הסיפור. כאן אנחנו מקבלים קשר קבוע והסיגמה של האומגה הוא עכשיו מספר ממשי. תכף אני אגיד לכם מה המשמעות של המספר המרוכב. בסוף ההרצאה אני אדבר קצת על מה המשמעות של המספר המרוכב הזה, כן. לא, איתה מבחינתנו יש איזשהו חומר אינסופי ואיתה לא תלוי במרחב. קבוע, קבוע, כן. אוקיי? אז סיגמה של אומגה זה הולכה, ואיתה זה המקדם חיכוך של האלקטרונים האלו. אוקיי? אז יהיה בתרגול אני חושב, לא זה הבא. טוב, קיצור, של השבוע הבא, אז קצת תדברו על הקשר בין הדברים האלו לבין חוק אום וכו', אז זה נחמד. אוקיי. זה המודל של מתכת שלי. עכשיו, יפה. עכשיו בוא נציב ונראה. אז מה אנחנו מקבלים? אז אנחנו מקבלים אומגה בריבוע חלקי K בריבוע שווה ל-C בריבוע חלקי 1 פלוס I 4 פעמים חלקי אומגה, 4 פי חלקי אומגה כפול סיגמה של אומגה שהוא קבוע. E בריבוע רו של 0 כפול איתה.
מה קיבלתי כאן? קיבלתי פה איזשהו קשר בין אומגה ל-K שהוא מספר מרוכב. אוקיי? זאת אומרת שלא משנה מה שתולעות עשו, אם אומגה הוא ממשי, K חייב להיות מרוכב. ואם K הוא מרוכב, אומגה חייב להיות ממשי. אין דרך, אי אפשר לצאת מזה. זה לא גל קוסמוס, זה גל דואך אוספניצאי. תכף, כן, נכון. זה גל דואך אוספניצאי, תכף אני אראה לכם מה זה, בדיוק, תכף אנחנו נדבר על זה. אז מה שאנחנו נעשה בהרצאה הזאת, אנחנו נניח ש-K הוא ממשי ואומגה הוא מרוכב. Okay? אז כאילו אנחנו נחפש פתרונות כאלו, הדבר הזה הוא כללי לכל אומגה ו-K, אנחנו נחפש פתרונות כאלו שבו K הוא ממשי ואומגה הוא מרוכב. אוקיי? Okay? אז נניח, בהצעה הזאת נניח ש-K הוא ממשי, ומה שתעשו בתרגול זה ההפך. זאת אומרת, בתרגול אתם תראו על מקרה שבו K הוא מרוכב ואומגה הוא ממשי. כאילו, סליחה, שהאומגה הוא ממשי ואז K חייב להיות מרוכב. אוקיי, אז בוא, לפני שנעשה להפסקה, בוא ננסה להבין מה זה אומר שאומגה מרוכב. אז אתם כבר ראיתם את זה, אני חושב, בתרגול הראשון, אבל חשוב שנראה את זה שוב. אז נניח, לדוגמה, שאומגה שלנו הוא איזשהו אומגה 1 פלוס I אומגה 2. זאת אומרת, איזשהו חלק, אני מפריד בין החלק הממשי לחלק המדומה. אז נניח שאומגה יש לו חלק ממשי וחלק מדומה שהם שונים אחד מהשני. אז אני רוצה לשאול את עצמי, לדוגמה, מהו השדה החשמלי. אז השדה החשמלי, אמרנו, זה איזשהו חלק ממשי של E כפול E בחזקת I KX מינוס I אומגה T. עכשיו, בוא נניח, כמו שעשינו מקודם, ה-E זה האמפליטודה מרוכבת. זאת אומרת, יש לו ערך מוחלט, שזה האמפליטודה ופאזה. נכון? אז זאת אומרת, כדי לעשות להבין פיזיקלית, מה המשמעות של אומגה מרוכב, אז צריכים לחזור לשדה החשמלי האמיתי. Okay, זה האמפליטוד המרוכבת, אבל אני רוצה לחזור לשדה החשמלי האמיתי, לראות מה השדה החשמלי עושה. Okay, אז בואו נראה מה הוא עושה. אז הוא עושה דבר כזה. אז זה החלק הבנתם מה אני עושה עכשיו? כן? Okay? אני רוצה עכשיו, אני מניח שאומגה הוא מרוכב, למה? כי יש לי פה סיבה. אנחנו נדבר על זה עוד קצת, אבל כרגע, אם אומגה הוא מרוכב, אז אני רוצה לשאול את עצמי מה קורה לשדה החשמלי. טוב, אתם יכולים, כבר מישהו ניחש פה שבעצם מה שיראה, תדר מרוכב זה איזושהי עלייה בזמן, או איזשהו, זה לא משהו אוסילטורי, זה משהו שעולה או ירד בזמן. תכף אנחנו נראה את זה במדויק. אז מה שאני רוצה לכתוב זה ככה, שדה איזשהו EC, אמפליטודה, כפול E בעסקת IC, E בעסקת IKX מינוס I אומגה T. הסיבה שאני עושה את זה, כי כאן יש לי חלק ממשי של מספר מרוכב, אז זה קצת קשה, זה מכפלה של שני מספרים מרוכבים, אני לא יודע מה לעשות. אז מה שאני אומר, בוא נפריד בין אמפליטודה לפאזה של האמפליטודה המרוכבת, ואז נוכל להוציא ממש ביטוי. אוקיי, אז אני מקבל כאן חלק ממשי של מה? של EC, טוב, EC זה מספר מרוכב, אז אני יכול להוציא עוד מספר ממשי, נכון? זה איזשהו, בוא נקרא איזה E0, אוקיי? זה הערך המוחלט של האמפליטודה המרוכבת, אז זה מספר ממשי, אני מוציא אותו החוצה, כפול החלק הממשי של מה? E בעסקת IKX מינוס I אומגה T, פלוס IP. אוקיי? עכשיו, כי ה-EC שלי, יש לו אמפליטודה ופאזה. זה הפאזה, EC זה האמפליטודה המרוכבת. אז יש לו אמפליטודה ופאזה. אז אני כותב אותו. אתם מציגים את החלק המרוכב של האומגה. או, יפה מאוד. אז אני אינטואיטיבי, יכולתי, הייתי אולי רוצה לחשוב שהחלק הממשי שלי בחזקת I משהו, זה הקוסינוס של אותו משהו, אבל זה לא תמיד נכון. זה נכון רק למספרים ממשיים, זאת אומרת. זה נכון, אבל הקוסינוס של מספר מרוכב הוא לא אוסילטורי. בסדר. אנחנו לא אוהבים קוסינוס של מספרים מרוכבים. אז אנחנו נעשה את זה בצורה כזאת. אז אני אכתוב את זה E0 כפול חלק ממשי של E בעסקת IKX מינוס I כפול אומגה 1 פלוס I אומגה 2 של T פלוס IP. אוקיי? אז בואו נכתוב את זה שוב. E0 חלק ממשי של E בעסקת IKX מינוס I אומגה 1 T פלוס IP. זה החלק הרגיל, בוא נגיד, כפול E בחזקת, שימו לב, אומגה 2 כפול T. נכון? יש לי פה מינוס I כפול I אומגה 2, אז יוצא לי E בחזקת אומגה 2 כפול T. E בחזקת אומגה 2 כפול T הוא מספר ממשי. נכון? E בחזקת אומגה 2 זה מספר ממשי.
זה החלק המרוכב של אומגה, אז אני יכול להוציא אותו החוצה מחוץ לחלק הממשי, מה שאני מקבל בסופו של דבר זה פשוט E בחזקת E0, E בחזקת אומגה 2 כפול T, כפול החלק הממשי של כל הסיפור הזה, ובמילים אחרות, E0, E בחזקת אומגה 2 כפול T, כפול קוסינוס של Kx מינוס אומגה T פלוס V. זאת אומרת, קיבלתי את הפתרון הקוסינוס הרגיל, עם איזשהו מקדם שגדל אקספוננציאלי בזמן. האומגה 2 זה החלק המדומה של האומגה, אבל הוא ממשי, זה מספר ממשי, נכון? רגע, אבל למה הוא גדל מזמן? או, למה הוא גדל מזמן? יפה מאוד, אז הוא. אז מה אתה חושבת? אני לא יודע, האומגה 2 משתנה עם זמן? לא, אז שאלו אותי, איך יכול להיות ששדה החשמלי גדל עם הזמן? כן, נכון. אז אומגה 2, מסתבר שאומגה 2 צריך לו שלילי. כי אנחנו כבר יודעים באינטואיציה אינטואיטיבית שאם תכניס שדה חשמלי למתכת, השדה יידח. אז אנחנו מצפים ואנחנו נראה את זה תכף. בהצעה השנייה נראה שבאמת אומגה 2 יוצא שלילי. אז הכל בסדר. סליחה? הוא יוצא שלילי, כן. למה מתמטית זה בכלל יוצא פתרון שהוא יכול להיות חילוב? טוב, אנחנו נראה שהסימן של אומגה 2 תלוי בסימן של אתא. אז אתא זה המקדם חיכוך. אם אתא הוא שלילי, כאילו, מה זה חיכוך שלילי? זה משהו שהוא מגבר בעצם, נכון? אז אם יש מגבר, אז זה בסדר, אין לי בעיה עם זה, אבל... אז אנחנו נראה שבמצב הרגיל, שאתא חיובי, אומגה 2 הוא שלילי. זה, אנחנו תכף נראה את זה. אז אוקיי, טוב. אז אמרתי לכם, קודם כל נתתי לכם את היחס הנפיצה של מתכת, וגם הסברתי שאם אתם מניחים לדוגמה ש-K הוא ממשי, אז אומגה חייב להיות מרוכב, או להפך, כרגע, כאן בהרצאה אנחנו מניחים ש-K הוא ממשי ואומגה מרוכב. מה המשמעות של-K ממשי ואומגה מרוכב? זה אומר שמבחינת ההתפשטות במקום, זה פשוט מחזורי במקום, כן? אתם רואים, אני מקבל פשוט גל שהוא מחזורי במקום, אבל בזמן יש איזושהי מחזוריות עם אומגה 1, אבל היא לא מחזוריות מדויקת, כי האמפליטודה בעצמה גדלה או קטנה עם הזמן. זאת אומרת, יש לכם מחזוריות במקום, אבל לא בזמן. אוקיי, זאת אומרת, מה התמונה הפיזיקלית? יש איזשהו חומר, מתכת, הכנסתי עם גל בכל המתכת, והגל אני רואה שהוא דוח עם הזמן. כן? עכשיו, וראינו שכדי שהגל ידח צריכים לקבל אומגה 2 שהוא שלי. עכשיו בואו ננסה באמת לראות איך זה עובד. אז אתם רואים, בסך הכל מה שיש לי כאן זה בסך הכל משוואה ריבועית. אז אפשר לפתור את זה. אז בואו נראה מה הפתרון. אני עכשיו רוצה, אז בוא נגיד שנותנים לי, אוקיי, אני רוצה לפתור עבור אומגה. זאת פשוט משוואה ריבועית, תכף נראה את זה. אז אני רוצה למצוא את התלות בין אומגה ל-K. אם נותנים לי K ממשי נתון, מהו האומגה? האומגה יהיה מרוכב, אז אני אתעניין בחלק הממשי ובחלק המדומה. אוקיי, אז איך עושים את זה? אז פשוט בואו נכפיל לשני הצדדים, כן, במונה ובמחנה שלהם. אז מצד שמאל אני אקבל אומגה בריבוע פלוס I ארבע פעמים. תרשו לי, לפני שאנחנו נעשה שום דבר אחר, תרשו לי פשוט להגדיר איזשהו קבוע טאו. אני אגדיר טאו להיות, אני אגדיר אחד חלקי טאו, להיות המקדם הזה. כל המקדם הזה של האומגה, אני אקרא לו 1 חלקי טאו. זה פשוט בשביל לא לסחוב כל הזמן את כל המקדמים. אז 1 חלקי טאו יהיה 4 פאי, אי בריבוע, רו 0, חלקי איתה. ואז אתם מקבלים שאומגה בריבוע חלקי K בריבוע שווה ל-C בריבוע כפול 1 חלקי 1 פלוס I חלקי אומגה טאו. למה קראתי לזה טאו? כי יש לי יחידות של זמן, נכון? איך אני רואה את זה? יש לי פה אחד, אז הדבר הזה צריך גם כן להיות חסר יחידות. אומגה יש לו יחידות של תדר, אז תדר כפול זמן, תדר כפול משהו חסר יחידות, זאת אומרת שהמשהו הזה יש לו יחידות של חלקי זמן. אתם גם יכולים לבדוק, להציב שם את ה... את הגדלים של כל, את היחידות של כל הגדלים האלו ולבדוק את זה. אבל מתוך המשוואה הזאת,
באופן מיידי יוצא שזה טאו. אוקיי, זה נכון מה שנאמר כאן, שהמודל הזה גם כן נקרא מודל דרודה, והטאו הזה נקרא הזמן האופייני שלו. בסדר, זה הזמן של המודל שלנו, טאו. אוקיי. שני אחת. אני עשיתי זה נכון, טאו, כן. טוב. אוקיי, יופי. אז עכשיו אנחנו רוצים לפתור. אז אני עכשיו רוצה למצוא את אומגה כפונקציה של K. אוקיי, אז בוא נסתכל. אז אני מקבל מצד שמאל, בוא נחלק ונכפיל את שני הצדדים. אז אני מקבל אומגה בריבוע, שמכפיל את המכנה כאן. אז אומגה בריבוע פלוס I אומגה חלקי טאו שווה ל-C בריבוע, K בריבוע. בסדר, הכפלתי את המכנה בשני הצדדים, ואז אני מזהה שזה באמת משוואת ריבועית, פשוט אומגה בריבוע פלוס I טאו אומגה מינוס C בריבוע K בריבוע שווה ל-1, שווה ל-0, זה משוואה ריבועית באומגה. אז בואו נפתור עבור אומגה. אז אומגה שווה ל-מינוס מינוס I חלקי טאו פלוס מינוס שורש B בריבוע, נכון? זאת אומרת מינוס 1 חלקי טאו בריבוע פלוס 4 פעמים C בריבוע K בריבוע. וכל זה חלקי 2. בסדר, פתרנו שמשוואה ריבועית. עכשיו יש פה כמה מקרים פרטיים. אז בואו נסתכל על המקרה הפרטי הראשון, זה המקרה שבו K הוא קטן. בואו נניח ש-K הוא קטן, ובואו ננסה פשוט לעשות פיתוח טיילור ב-K. או בואו נסתכל קודם כל מה קורה באומגה, מהו אומגה עבור K שהולך ל-0. ברגע שהגעת לביטוי הזה, היא מינוס 1 חלקי טאו, וטאו הוא קיו. כן, יפה. אז בואו ננסה להבין באמת, זו הערה נכונה, בואו ננסה להסתכל. אז, אוקיי, אז עכשיו שימו לב, יש לנו כאן שני אופציות. או שמה שבתוך השורש הוא חיובי או שלי, נכון? כי זה משנה. אז בואו נסתכל על המקרה הראשון. אז המקרה הראשון זה ש-4 C בריבוע, K בריבוע, הוא גדול מ... 1 חלקי טאו בריבוע. Okay? זה המקרה הראשון, זאת אומרת ש-K הוא גדול. אם K הוא גדול, אז מה שיש לנו בתוך השורש הוא חיובי. Okay? לכן החלק הזה הוא ממשי, ואז מהו החלק המדומה? אז החלק המדומה, אומגה 2, הוא פשוט מינוס I חלקי 2 טאו. Okay? זה המקרה הראשון, שזה חיובי, בלי I. החלק, אז הדבר הזה נותן לי את החלק הממשי של האומגה, החלק המדומו של האומגה הוא פשוט מינוס 1 חלקי 2 טאו. זה המקרה הראשון. שימו לב שבמקרה הראשון הזה, באמת מתקבל שהאומגה 2 הוא שלילי. זאת אומרת, כמו שהבטחתי לכם, הגל דועך. זאת האופציה הראשונה. עכשיו, מה היה... כי החלק המדומה של האומגה זה מי, האומגה הוא, העובר הזה, מינוס I חלקי 2 טאו. מינוס, זאת אומרת, החלק המדומה זה פשוט מינוס 1 חלקי 2 טאו. זאת אופציה א'. עכשיו, אופציה ב', מהי אופציה ב'? האופציה ב' זה שלעומת זאת, R ב-C בריבוע, K בריבוע הוא קטן מ-1 חלקי טאו בריבוע. עכשיו, מה קורה במקרה כזה? במקרה כזה, כאן יש לכם מספר שלילי. השורש נותן לכם מספר מדומה. אבל שימו לב, אז בואו נכתוב את זה שוב. בואו נכתוב את אומגה, בואו נוציא החוצה את ה-I, כדי לראות מה קורה פה. אז מה יש לנו פה? יש לי בעצם
i שמכפיל מינוס 1 חלקי 2 פלוס מינוס שורש, אז אם הוצאתי החוצה את ה-i, יש לי פה 1 חלקי טאו בריבוע, סליחה, מינוס 1 חלקי 2 טאו, זה איבר ראשון, פלוס מינוס 1 חלקי טאו בריבוע מינוס 4 c בריבוע k בריבוע. רגע, השתיים הוא בחוץ. אוקיי, מה עשיתי? הוצאתי החוצה את ה-i, את המינוס, את ה-i. עכשיו, יפה, בדיוק, כן? בדיוק, יפה מאוד. זאת אומרת, מה שיש לכם כאן, האיבר הזה בתוך השורש הוא תמיד גדול, הוא קטן יותר מאשר 1 חלקי טאו. נכון? זה שורש של 1 חלקי טאו בריבוע מינוס משהו. אז 1 חלקי טאו בריבוע מינוס משהו זה תמיד קטן מ-1 חלקי טאו בריבוע. זאת אומרת, השורש הזה הוא תמיד קטן מ-1 חלקי טאו. זאת אומרת, גם במקרה הזה, זה, האומג הזה זה פשוט גם אומגה 2. אז מהו אומגה 2? אומגה 2 פשוט חצי כפול מינוס 1 חלקי טאו פלוס מינוס שורש 1 חלקי טאו בריבוע מינוס 4 C בריבוע K בריבוע, נכון? האומגה נהיה פשוט מספר מדומה טהור, ואתה מקבל שני מספרים מדומים טהורים, ולשניהם יש חלק מדומה שהוא שלילי. הם שניהם שליליים. החלק המדומה שלהם שלילי, נכון? כי למרות שיש פה פלוס, אבל החלק הזה קטן מינוס 1 חלקי טאו. מה אני מנסה לטעון? זה שבמקרה הזה זה אומגה 2, והאומגה 2 הזה הוא תמיד קטן מ-0. ומה שהוכחתי שלפי ההבטחה, אז כן. במקרה הזה יש גל עומד, לא? כי הוא לא מתקדם, אין אומגה 1. יש לנו גל, לא. אז מה ההבדל בין הגל הראשון, למקרה הראשון והמקרה השני? במקרה הראשון יש לכם חלק ממשי, נכון? אתם זוכרים? החלק הממשי הוא שונה מ-0. במקרה הראשון, אומגה 1 הוא שונה מ-0. במקרה השני, אומגה 1 הוא שווה ל-0. נכון? למה אומגה 1 שווה ל-0? במקרה הזה המספר הוא פשוט מדומה טהור. אז מה החלק הממשי שלו? 0. סליחה? יש לו שני תדירויות מדומות שהוא יכול לדוח, שהוא יכול, אוקיי? אז מה זאת אומרת? במקרה הזה יש לנו כאן דעיכה עם אוסילציות, אוקיי? עם תנודות. כפונקציה של הזמן יש לכם דעיכה עם תנודות. במקרה הזה יש לכם רק דעיכה. אוקיי? זה ההבדל, שנייה אחת, זה בדיוק ההבדל בין מתנד הרמוני שהוא מרוסן חזק או חלש, overdamped או underdamped. אוקיי? זה מה שנקרא, זה מה שנקרא מרוסן חלש, וזה מה שנקרא מרוסן חזק. אז במקרה הראשון אתם מקבלים אוסילציות עם דעיכה, במקרה שני רק דעיכה. כן. כל זה כשהם מניחים שהוא טאו חיובי, בדיוק. ולמה טאו חיובי? יפה מאוד, זה מה שהפתר, זה מה שאמרתי בעל פה בפעם הקודמת, בהצעה הקודמת. למה טאו חיובי? כי יהיה טאו חיובי. מה זאת אומרת שיהיה טאו חיובי? זאת אומרת שהאלקטרונים מאיטים, שיש להם חיכוך. ובדרך כלל חיכוך הוא כזה שהוא מאיט. אם היה לכם חיכוך שהוא מאיץ, אז זה אי יציבות, ואז הייתם יכולים, זה בעצם הגברה, ואז כן יכולתם לקבל גם כן. האומגה 2 שלכם היה בשני המקרים חיובי, כן. למה זה מרוסן חזק? במקרה הראשון, זה לא שיש אוסילציה עם דעיכה. הגל מתקדם, ותוך כדי שהוא מתקדם הוא דועך. במקרה השני, הוא פשוט דועך בלי להתקדם. אבל אם אני מסתכל נגיד ב-x שווה ל-0, בוא נסתכל ב-x שווה ל-0, אז במקרה הראשון אני רואה שב-x שווה ל-0 אני רואה אוסילציות עם דעיכה. אוסילציות בגלל שהגל מתקדם, לא בגלל בכל מקום, היא קטנה בכל מקום, כל הגל כולו, בכל מקום הוא קטן. נכון, והגל מתקדם, הוא לא עושה אוסילציות, הוא מתקדם, ותוך כדי שהוא מתקדם, הוא מתקדם. טוב, אוסילציות או מתקדם זה עניין, אם אתה מסתכל ב-x שווה ל-0, אתה רואה אוסילציות, אז במקום מסוים יש אוסילציות. רגע, אבל במקרה השני הוא לא עושה אוסילציות, כאילו הוא לא עושה אוסילציות, כאילו הוא לא... במקרה השני הוא לא זז, הוא בעצם יורד, כן. נכון, נכון. בלי להתקדם. זה נכון מה שנאמר כאן, כן. מה שרציתי להגיד, שאם אומגה 1 שווה ל-0, נכון, אם אומגה 1 שווה ל-0, אז אתם מקבלים פשוט קוסינוס של kx פלוס v, שיש לו נקודות צומת, אז זה בעצם גל עומד. זה מה שרציתי להגיד, כן, זה נכון.
כן, אני מסכים. זה בעצם גל עומד שהוא דואך. אוקיי, זה מה שרציתי להגיד. עכשיו, שימו לב שעבור... עבור הטאוים הגדולים, עבור, במקרה הזה, אוקיי? אומגה 2 הוא בלתי תלוי ב-K. אוקיי? שימו לב שבמקרה הראשון, זאת אומרת, אם K גדול מספיק, אז אומגה 2 הוא בלתי תלוי ב-K. מה זה אומר? זה אומר שאם יש לי סכום של גלים, E בחזקת אומגה 2 כפול T הוא לא תלוי ב-K. אז בואו אני אגיד, זה הערה צדדית, כן. אז נניח שיש לי דבר כזה, נניח שיש לי איזשהו גל, פסי של X ו-T, שהוא איזשהו סכום של K, AK, קוסינוס, KX מינוס אומגה T פלוס פי. אז... אוקיי, זאת הנחה. עכשיו, במקרה של דעיכה, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים את זה כפול E בחזקת I אומגה 2 T. מה זה E בחזקת אומגה 2 T? כפול E במינוס T חלקי שני טאו. מינוס מי שני טאו. אוקיי, זה הפתרון. נכון? כאשר האומגה 1, זה האומגה 1, שהוא תלוי ב-K, כמובן. כן? החלק הממשי כן תלוי ב-K, אבל החלק מדומה לא תלוי ב-K. ואז מה שמעניין זה שהחלק המדומה הוא לא תלוי ב-K, אז אפשר להוציא אותו מחוץ לסכום. אתם מקבלים E במינוס T חלקי שני טאו, כפול סכום על K, AK, קוסינוס של KX, מינוס אומגה 1 של K כפול K פלוס פי. ואז אתם מקבלים את הגל הקודם שהוא דואך. הפתרון, מה שהדעיכה הזאת עושה, היא פשוט מפחיתה את הגל כולו. זה, כן, זה בהינתן, נכון, בהינתן שבאמת K, כש-4, C בריבוע, K בריבוע הוא גדול מ-1 חלקי טאו בריבוע. אוקיי. זה המודל השני. עכשיו בואו נסתכל על המודל השלישי. אז המודל השלישי שלנו זה פלזמה. כן. יש לך פשוט רק אומגה 2 ואומגה 1 בין של הלב, אבל יש לך רק אופציה אחת, נכון? כן, זאת שאלה חשובה. במקרה של הריסון הקריטי, אני קיבלתי רק פתרון אחד. אז מה המשמעות של הדבר הזה? אז מסתבר שיש עוד פתרון וזה פשוט קו לינארי. מסתבר שיש עוד פתרון שהוא לא כלול במקרים האלו. טוב, זה, כן. והדרך לעשות את זה, אפשר להניע, כאילו לקחת את שני הפתרונות ולשיף, לקחת את הסכום ואת ההפרש של שני הפתרונות, ולשיף את המקדם הזה לאחת חלקי טאו בריבוע. זה, אני יכול להראות לך. מה זאת אומרת סכום וההפרש של שני הפתרונות של פתרונות? באופן כללי, יש לך שני פתרונות. יש לך אומגה פלוס ואומגה מינוס. זה שני התדרים. כן, של המקרה הזה, זה לא משנה, זה, רק אל תהיה, יש מקום אחד שבו אתה מקבל רק פתרון אחד, אז השאלה היא מה אתה עושה עם זה? לא, של המקרה השני, של איזה מקרה אנחנו צריכים לגעת את שני הפתרונות? זה לא משנה, אתה יכול או זה או זה. השאלה היא מה קורה במקרה ההוא, מה קרה, למה עכשיו במקום שני פתרונות אני מקבל רק פתרון אחד? אוקיי, בוא נמשיך, אז אני עכשיו רוצה לדבר על המודל השלישי, אז מודל C. אז מה זה מודל C? זה מה שאני קורא לו פלזמה. אולי הייתי צריך להתחיל ממנו, כי זה המודל הכי פשוט. זה פשוט מודל של אלקטרונים חופשיים. מה זאת אומרת? זאת אומרת ש-M, X,
דוט דוט שווה למינוס אי כפול אי. ואני לא לוקח עכשיו את המסה לאפס. אז זה כבר נותן לי קשר בין המיקום של האלקטרונים לבין השדה החשמלי. מתוך זה אני יכול לחשב את ההולכה, ואחר כך אני אציג את זה ביחס הנפיצה, ואני אקבל את האור, את היחס הנפיצה בתוך הפלזמה, שיש לזה משהו מעניין. אוקיי, אז מה צריכים לעשות? צריכים לחשב, אתם זוכרים את הקשר לא בין x ל-e, אלא במהירות ל-e. אבל בסך הכל x dot dot זה פשוט הנגזרת של המהירות. זאת אומרת, מה שכתוב לי פה זה בעצם m כפול מינוס i אומגה כפול v. אני לא מזניח את המסה עכשיו, אני לא מניח שהמסה היא 0. אז אני פשוט מקבל m מינוס i אומגה כפול v שווה למינוס e כפול e. למה? ככה, כאילו למה הנחת שיהיה איקס הוא... כדי לעשות את המספור לפלס, כדי לעשות את המספור לפלס. רגע. לא לפלס, מה השאלה? אנחנו יודעים שה-E הוא... אוקיי, תראו, E זה פונקציה מחזורית בזמן, אז חייב להיות שהנגזרת השנייה של המקום הוא פונקציה מחזורית בזמן. אבל הנגזרת השנייה של המקום היא פונקציה מחזורית בזמן. אני יכול לעשות לזה אינטגרציה, ואני אקבל שגם המיקום של החלקיק חייב להיות פונקציה מחזורית בזמן. Okay, זה תמיד עיקרון של משוואות ליניאריות. ברגע שיש לכם משוואות ליניאריות, ויש לכם פה איזשהו כוח שתלוי מחזורי בזמן, אז גם כל המשוואה צריכה להיות תלויה במחזורי בזמן. כל איבר ואיבר צריך להיות מחזורי בזמן, באותו מחזור. זה אותו סיפור. אם אתם לא אוהבים את זה, מה שגם יכולתי לעשות, זה היה לעשות אינטגרל משני הצדדים, ואז כאן הייתי מקבל m כפול v, ומצד ימין הייתי מקבל את האינטגרל של קוסינוס, שזה... אחד חלקי i אומגה. אם אתה עושה אינטגרל על התאוצה, למה יורד לך i אומגה ולא חלקי? רגע, מה שכתוב לי פה זה ma שווה למינוס e כפול e. מה זה a? זה הנגזרת של המהירות. נכון, אבל אם תגזור את המהירות, לא תקבל. כשתגזור את המהירות, ירד לך i אומגה למטה, מינוס i אומגה. נכון. לא צריך בלי חלקי? לא. פשוט A שווה ל-V dot. A שווה למינוס I אומגה V. נכון? אוקיי, אז מה אני מקבל? אני מקבל עכשיו שהזרם, תזכרו מה זה הזרם, זה אמרנו מינוס E רו 0 כפול המהירות. זאת אומרת, מינוס E רו 0 כפול המהירות. מה זה המהירות? זה מינוס E E חלקי M מינוס I אומגה. אוקיי, זה, אני אלך מהר, כי זה כבר עשינו את זה כבר כמה פעמים. אוקיי, אז מה הוא סיגמה? מה זה הולכה סיגמה? הנה. זה פה, נכון? זה פשוט המקדם שלי. זה פשוט סיגמה. כן, J שווה לסיגמה כפול אומגה, סיגמה זה פשוט המקדם של היחס בין J לאומגה. זאת אומרת, סיגמה של אומגה שווה ל-E בריבוע רו 0, חלקי מינוס I אומגה כפול M. אוקיי, אז עכשיו אני לוקח ומציב את זה בתוך משוואת, בתוך יחס הנפיץ לתאוצה. אז אתם זוכרים ש... מחקתי את זה, אבל אומגה בריבוע חלקי K בריבוע שווה ל-C בריבוע חלקי 1 פלוס I 4 פעמים חלקי אומגה כפול סיגמה של אומגה, וסיגמה של אומגה זה הביטוי הזה. אז אני מציב פה בפנים E בריבוע רו 0 חלקי מינוס I אומגה M, או בין אחרות מה שקיבלתי זה C בריבוע חלקי 1, כאן יש לי פלוס I אומגה חלקי מינוס I אומגה, זאת אומרת זה מינוס 4 פעמים חלקי אומגה בריבוע, E בריבוע, רו 0 חלקי M. אוקיי? זה מינוס. אוקיי, אז עוד פעם אותו מסלול. חישבתי את ההולכה, הצבתי את זה בתוך יחס הנפיצה וקיבלתי את יחס הנפיצה. שכבר לא תלוי, הוא תלוי כבר רק בתכונות של החומר. אז כמו מקודם, עכשיו נוח להגדיר איזשהו
קבוע זמן או קבוע תדר, הפעם נגדיר קבוע תדר, פשוט בשביל לא להסחב כל הזמן עם כל המקדמים, אז בוא נגדיר פשוט את, אני אגדיר פשוט 4 פעמים E בריבוע רו 0 חלקי M, את זה אנחנו נגדיר כאומגה P בריבוע. Okay, זה פשוט איזשהו קבוע שאני מגדיר בשביל שכולל את כל הקבועים שקיבלנו. EP. למה זה P? זה פלזמה, נכון? המקרה השלישי זה פלזמה. זה אומגה פלזמה. זה נקרא תדירות הפלזמה. אוקיי? זאת אומרת, מצאתי שאומגה בריבוע חלקי K בריבוע שווה ל-C בריבוע חלקי 1 מינוס אומגה פלזמה בריבוע חלקי אומגה בריבוע. אוקיי? יש ליחידות של תדר, כי בדיוק מהשיכולים שמענו מקודם. אני יודע שהאומגה P חייב להיות יש ליחידות של תדר כדי ש... מה שאני אקבל כאן יהיה בעל משמעות. אוקיי, בוא נעשה עוד שלב, אז בוא, כמו מקודם, עכשיו בוא נעשה למצוא את אומגה פונקציה של K, אז מה אני מוצא? בוא נכפיל את המכנה משני צדדים, אז אני אקבל אומגה בריבוע מינוס אומגה פלזמה בריבוע שווה ל-C בריבוע K בריבוע. או בעינים אחרות, אומגה בריבוע שווה לאומגה פלזמה בריבוע פלוס C בריבוע K בריבוע. או גם אומגה שווה לאומגה פלזמה פלוס CK בריבוע, אומגה פלזמה בריבוע פלוס CK בריבוע. זה התדר. וכמו שאני תמיד, אז מה קיבלתי עכשיו? תדר שהוא ממשי. למה קיבלתי תדר שהוא ממשי? כי במודל שלי אין לי חיכוך. אז האנרגיה חייבת לשמר. אין שם דעיכה של השדה החשמלי. אם שמתי שם שדה חשמלי, אז הוא יכול להתנדנד, אבל לא יכול לדוח. אוקיי, ובאמת קיבלתי כאן אומגה שהוא ממשי. לא. למה לא? זה דבר חדש שאף פעם לא ראינו. שימו לב, מה שקורה כאן זה שכאשר K הולך ל-0, אני מקבל אומגה שווה לאומגה פלזמה. זה שונה ממה שעשינו עד עכשיו. כל מה שעשינו עד עכשיו, עבור K קטנים, אתם זוכרים, תמיד אמרתי לכם, אומגה שווה ל-CK. יש פה עוד תיקונים, אבל ב-K הקטנים תמיד אתם חוזרים לאומגה שווה ל-CK. כאן אתם מקבלים משהו אחר. אתם מקבלים אומגה שווה לאומגה פלזמה בריבוע פלוס CK בריבוע. זאת אומרת, תדר הפלזמה זה בעצם התדר של תנודות בקיים קטנים. שגלים עם אוכל גבוה ינועה במהירות הנדוד ובמהירות הצופית, לא? יפה. בוא נחשב עכשיו את המהירות. מהירות הפאזה ומהירות החבורה. אז קודם כל בוא נצייר את זה. איך זה נראה? אז שוב, זה K וזה אומגה. אז עבור K עם קטנים אני פשוט מקבל אומגה פלזמה. זאת אומרת, זה נראה בצורה כזאת. כאן, אומגה פלזמה. מה קורה עבור K עם גדולים? עבור K עם גדולים אז אני יכול בעצם להזניח, פה יש C בריבוע. עבור K גדולים אני יכול להזניח את האומגה P בריבוע. נכון? זאת אומרת, עבור ה-K'ים הגדולים אני פשוט מקבל אומגה שווה ל-CK. רגיל. זאת אומרת, אני יכול עדיין לעשות קו מקום קו, אני יודע שלמעלה למעלה פה זה יישף לפה. זאת אומרת, הגרף נראה בצורה כזאת. אוקיי? ואז אתם מיד רואים פה שנכון, הנגזרת כאן התאפס. אז הנגזרת של התאפס המחיצה. מהירות החבורה, יפה. מהירות החבורה, אוקיי? אז אנחנו נראה שמהירות החבורה שם מתאפס. ומה עם מהירות הפאזה? אתם זוכרים שזה היה אומגה חלקי K, זה מהירות הפאזה, נכון? אז אם K הולך ל-0, אומגה נשאר סופי, נכון? כי אומגה פלזמה, כן? אז מהירות הפאזה היא תלך לאינסוף. K הולך ל-0 נגיד, כן? אם K הולך ל-0, אז נגיד שאני מסתכל על נקודה זאת. אז אומגה הוא סופי, אומגה פלזמה, אבל K הוא פצפון. אז אני מקבל מהירות פאזה שהיא בעצם מתבדרת. תכף אנחנו נראה את זה במשוואות, אבל אני חושב שהגרף הזה הרבה יותר
מלמד הרבה יותר מאשר משוות. אז מה שאני מנסה להגיד זה שהמהירות החבורה עבור K הולך ל-0 הוא שווה ל-0, ומהירות הפאזה עבור K הולך ל-0 שווה לאינסוף. אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב שזה דווקא זה ולא הפוך. למה? כי כמו שהזכרנו, המידע כאן הוא נמסר על ידי המעטפת. ומה זה המהירות המעטפת? זה מהירות החבורה. זאת אומרת, אני מקבל, אם הייתי מקבל מהירות החבורה שמתבדר, משהו לא היה בסדר. כי יכולתי להעביר מידע במהירות אינסופית, אז משהו, כנראה שעשיתי שם איזה טעות. אבל זה בסדר, אני מקבל מהירות הפאזה מאוד גדולה, אז מהירות החבורה עדיין נשארת סופית. בעצם היא מתאפסת, זה בסדר. אוקיי, אז זה מה שאנחנו רואים. בואו נעשה את זה, אז בואו נחשב את זה באמת. אז בואו נתחיל ממהירות החבורה. מהירות החבורה זה נגזרת של אומגה לפי K. אז פשוט לגזור את הביטוי הזה לפי K, זה נורא פשוט. זה פשוט נותן לי פעמיים K, חלקי פעמיים השורש של אומגה פלזמה בריבוע פלוס C בריבוע K בריבוע. נכון? פשוט גזרתי את האומגה הזה. זוכר את הנגזרת של השורש. אחד, זה אחד הרי פעמיים השורש כפול הנגזרת הפנימית, שזה, סליחה, פעמיים C בריבוע K. ובאמת, אם אני משיף את K ל-0, אם K הולך ל-0, אז אתם מקבלים במונה 0, במחנה משהו סופי, אז זה 0. זה V group. מהי V פאזה? אז זה פשוט אומגה חלקי K, אז זה שווה לשורש של אומגה פלזמה בריבוע פלוס C בריבוע K בריבוע. כל זה חלקי K, וכאשר אתם משיפים את K ל-0, אז זה הולך ל-0, זה הולך לסוף, אז אתם מקבלים פה אינסוף. במונה זה נשאר 0, סליחה, במונה זה הולך לסוף משהו סופי, במכנה זה הולך ל-0, ואז אתם מקבלים אינסוף. אוקיי, אז בואו ננסה, רק כדי להבין מה הולך פה, בואו ננסה לקבל קצת אינטואיציה על מה המשמעות של חבורת גלים עם מהירות החבורה לאפס, אז זה שבואו נבנה חבורת גלים ובואו נראה מה ההתפתחות בזמן שלה. אז כן, אז מה נעשה? אז בואו נסתכל על איזשהו פסאי של x ו-t כמו מקודם, פסאי של x ו-t שווה לאיזשהו סכום על k, ak, קוסינוס של kx מינוס אומגה t פלוס פי k. טוב, אתם רוצים גם, אפשר לשים פה פלוס פי k. ונניח שכל ה-k'ים הם קטנים, זאת אומרת, יצאתי פה איזושהי חבורת גלים, אבל כל ה-k'ים כולם הם קטנים, כן? נניח שכל ה-k הם קטנים. עכשיו, קטנים ביחס למה זה? זה תכף נגדיר. אז בוא נגיד שכל ה-K'ים הם קטנים. אם כל ה-K'ים הם קטנים, אז מהו אומגה של K? כן, אפשר לפתח את זה לפי טיילור, אבל בוא נעשה אפילו את הקירוב הכי, בוא נתחיל מהקירוב הכי פשוט. הקירוב הכי פשוט אומר שאם K קטנים, אז כל ה-K-אומגות הם פשוט יהיו אומגה פלזמה בריבוע. כן, אז אתם מקבלים פשוט, זה שווה לאומגה פלזמה. כל האומגה K הם בערך שווים לאומגה פלזמה. זה איזשהו קירוב, אבל זה בסדר. אני רוצה להסתכל דווקא על הצגה מרוכבת. בואו נסתכל. עכשיו, במקרה הזה נוח להסתכל על הצגה מרוכבת. אז בהצגה מרוכבת, פסאי של X ו-T שווה לאיזשהו סכום על K, A, K מרוכב, E בחזקת, I, K, X מינוס I, אומגה T. כן, זאת ההצגה המרוכבת. אני לא חייב לבוא להצגה מרוכבת, פשוט הצגה מרוכבת נוחה מאוד כאשר אתם עושים סכום של הרבה גלים. אז במקרה הזה מה אני רואה? בעיקרון, האומגה הזה הוא אומגה של K. אבל במקרה הזה הספציפי, עם כל ה-K'ים קטנים, כל האומגות של K זהים, ואז אני יכול להוציא אותו עוד מחוץ לסכום. אז מה שיוצא לי כאן זה בעצם מי בחזקת I, אומגה פלזמה של T, זאת אומרת, השתמשתי בעובדה של כל האומגה K זה אומגה פלזמה, אז יש לי פשוט E מינוס
I אומגה פלזמה של T כפול סכום על K, A, K, C, E בעסקת I, K, X. מה שחשוב כאן, שמה יש לי פה? הפונקציה הזאת היא מה? זאת פונקציה של? פונקציה של איזה פרמטר? זה פונקציה של X, זאת איזושהי פונקציה של X. היא לא תלויה בזמן. אוקיי? אז מה שקיבלתי זה E בחזקת מינוס I אומגה פלזמה של T כפול F של X. זה ההצגה המרוכבת. שוב, תזכרו שכדי לקבל הבנה פיזיקלית, צריכים להסתכל על החלק הממשי של הגל. אז מה אני מקבל? אז פסי של X ו-T זה החלק הממשי של הגל של E בחזקת מינוס I אומגה פלזמה של T כפול F של X שווה, אז טוב, F של X שוב, בואו נניח שיש לו חלק ממשי וחלק מדומה, אז החלק הממשי זה בעצם יהיה פשוט קוסינוס של אומגה פלזמה של T כפול F1 של X פלוס סינוס אומגה של T כפול F2 של X. כאשר F1 ו-F2 זה החלק הממשי, זה כאן בא עם מינוס. פשוט הגדרתי F של X להיות F1 של X פלוס F2 של X. תזכרו ש-F1 ו-F2, סליחה, כפול I, כן. תזכרו ש-F1 ו-F2 באופן כללי זה פונקציות מרוכבות. זה פלוס. פלוס, תודה. אז עוד פעם, מה שעשיתי אמרתי, F של X זה בעיקרון מספר מרוכב, אז בואו נחלק אותו לחלק ממשי ולחלק מדומה, ואז כאשר אני מחשב את החלק ממשי, יש לי פה מכפלה של שני מספרים מרוכבים, אז החלק הממשי זה החלק הממשי של הראשון כפול החלק הממשי של השני, מינוס החלק הממשי של הראשון, שזה סינוס מינוס אומגה T, כפול החלק, סליחה, מינוס החלק המדומה של הראשון כפול החלק המדומה של השני. זאת החלק הממשי של F של X, וזה החלק המדומה של F של X. F של X זה פונקציה מרוכבת, יש לה חלק ממשי וחלק מדומה, והם שונים אחד מהשני. זה הכל בא מאותו F של X. אוקיי, אז מה קיבלתי כאן בעצם? מה זה הגל הזה? זה איזשהו גל עומד, נכון? זה איזושהי פונקציה של X, לא יודע מה היא, פונקציה של X, אבל כפונקציה של הזמן היא פשוט שומרת על הצורה שלה, היא פשוט עולה ויורדת. רגע, בואו נסתכל כרגע על החלק הזה, אוקיי? גם גל מתקדם בסכום של שני גלים עומדים, זה לא אומר לך הרבה גיבלון. צריך הגל שמתקדם, צריך הגל שמתקדם. בוא נניח ש-F2 של X הוא 0, בסדר, שם פשטות. אם F2 של X הוא 0, אז כן. אם F2 של X הוא 0, אז מה שאתם מקבלים כאן, זה פשוט איזשהו גל שהוא עולה ויורד. זאת אומרת, שומר על הצורה שלו, אבל הוא עולה ויורד. אוקיי? וזה מתאים למה שאמרתי כאן, שמהירות החבורה היא 0. כי יש להם איזושהי מעטפת, והמעטפת, מה שהיא עושה, היא פשוט עולה ויורדת. אוקיי. אוקיי. בסדר, טוב, יפה. אז סיימנו בעצם, סיימנו את הנושא הזה, אז מה שראינו, אני רציתי להגיד עוד הערה. מה שראינו, ראינו פה שלושה מודלים, מתכת, מבודד ופלזמה, ועבור שלושה מודלים קיבלנו את סיגמה של אומגה, ואז מתוך זה הסקנו מהו יחס הנפיצה, אז ראינו שבמתכת, במודד פשוט מקבלים יחס נפיצה עם מהירות שהיא מהירות החומר, בפלזמה זה היחס הנפיצה, ובמתכת יש להם יחס נפיצה שהיא של דעיכה. אני רק רוצה לציין עוד נקודה אחת שהיא קשורה להצגה מרוכבת. אז שימו לב.
יש משהו משותף במודל A ומודל C. במודל A וגם במודל C, בשני המקרים זה מודלים שאין בהם דעיכה. נכון, אחד זה עם קווית ואחד זה עם מסה, אבל זה שני מודלים בלי דעיכה. ומה מצאנו? שבשני המקרים סיגמה של אומגה היה מספר מדומה. לעומת זאת במודל B, מה שמצאנו שסיגמה של אומגה היה דווקא ממשי. עכשיו, מה המשמעות של הדבר הזה? מה המשמעות של זה? אז המשמעות היא כזאת, תזכרו מהי ההגדרה של סיגמה של אומגה. ההגדרה של סיגמה של אומגה היה ש-J של אומגה שווה לסיגמה של אומגה כפול E של אומגה. אוקיי, זה ההגדרה שלו. תזכרו שכאן אנחנו מדברים על הצגה מרוכבת. זאת אומרת, הרי עובדה שסיגמה יכול להיות מדומה. זאת אומרת, ה-E הזה זה האמפליטוד המרוכבת של השדה החשמלי, ו-J זה האמפליטוד המרוכבת של השדה, של הזרם. מה המשמעות של סיגמה של אומגה מדומה, ומה המשמעות של סיגמה של אומגה ממשי? פה יש זרם, אמיתי, כי זה בתכנת B. כשהאו סיגמה מדומה, אז אתה מקבל איזה פאזה, כאילו איזשהו, איזה... דיריי. כן, דיריי של בדיוק, זאת אומרת, אם אני חושב מבחינת הפאזה, כאשר סיגמה של אומגה הוא ממשי, הפאזה שלי היא, והפאזה של זה היא זו אותה פאזה. נכון? תחשבו שאי של אומגה הוא איזשהו אי אפס, אי בעסקת אי פאי. אז מה יהיה, אז... כאשר סיגמה של אומגה הוא ממשי, כאשר סיגמה של אומגה הוא ממשי, אז אתם מקבלים שהפאזה של E ושל J הם זהים. זאת הפאזה, זהים, זהות. נכון? כי האמפליטוד המרוכבת של J זה פשוט מספר כפול האמפליטוד המרוכבת של E. אז הפאזה של E היא נשארת הפאזה של J. זאת אומרת, J במקרה כזה, במקרה הזה J הוא פשוט איזשהו סיגמה, כפול E0, כפול E בחזקת I5. אם סיגמה ממשי, אז J, הפאזה של J זאת הפאזה של E. אוקיי? זאת אומרת שהשדה החשמלי והזרם הם באותה פאזה. מה זאת אומרת שני גלים באותה פאזה? זאת אומרת שהם עולים ויורדים באותו מקום. שהמקסימום של השדה החשמלי הוא באותו מקום של המקסימום של הזרם. לעומת זאת, במקרה ההפוך, במקרה שסיגמה של אומגה הוא מדומה, במקרה כזה, הפאזות הפוכות. לא הפוכות, הפאזות הן... 90 מעלות. בדיוק, 90 מעלות. יש הפרש פאזה, כן? שימו לב, כאשר סיגמה הוא מדומה, אז מדומה זה אומר I. איזה I זה כמו E בחזקת I פאי חצי. נכון? I זה כמו לסובב ב-90 מעלות, במישור המדומה. כמו פזור, שהיחידה הוא אחד, והזווית שלו היא פאי חצי, נכון? I שווה, אני כותב את זה פה, I שווה ל-E בחזקת I פאי חצי. זאת אומרת, להכפיל ב-I זה כמו להוסיף פאזה של פאי חצי. אז במקרה שסיגמה מדומה, מה שאתם מקבלים זה שיש הפרש פאזה של פאי חצי, של 90 מעלות. מה זה אומר הפרש פאזה של 90 מעלות? זה אומר שכאשר האחד מקסימלי, השני הוא 0. ולהפך. איך הדבר הזה מונע משתמש לעיבוד אנרגיה? בדיוק. איך הדבר הזה גורם, מונע עיבוד אנרגיה? אז ה... אז קודם כל זה יפה שאתם מזכירה קבל וסי, כי זה בדיוק, בתרגול מה שאתם תראו, זה בדיוק הקבלה בין הדברים האלו לבין קבל וסליל. ואתם תראו גם כן, שם ההולכה, נכון, אם אתם, מי שאולי חלקכם זוכרים, שבנגד ההולכה זה R, נכון, ההתנגדות זה R, ובנגד וקבל זה I כפול, יש שם I אומגה, נכון, זה בדיוק אותו, בדיוק אותו סיפור. אז הנקודה היא כזאת, מה זה עיבוד אנרגיה? עיבוד אנרגיה יש לכם, אם יש שדה חשמלי במקום שיש זרם, כי זה גורם ל, או הפוך אפילו, אפילו יותר גרוע, נכון? אם יש לכם זרם ויש שדה חשמלי הפוך, אז האלקטרונים מאיתים. הזרם מאיתה וזה עיבוד אנרגיה. טוב, זה לא באמת נאבד, אבל מבחינת אלקטרונים מאבדים את האנרגיה הזאת. זה נכון שאנרגיה היא מועברת למישהו אחר. במקרה שלנו זה הגביש. אבל זה החום, כן. אבל זאת אומרת, אז...
במקרה, עכשיו, במקרה הראשון מה שקורה זה ש-J ו-E, האמת היא שסיגמה, אם עשינו את זה נכון, צריך להיות בידור שלילי, אני חושב. זה גם עניין של, של סימנים. בואו נראה. נכון, במקרה של מתכת, קיבלנו, סיגמה דווקא חיובי. טוב, שוב, יש פה עניין של, של סימנים, של מה ה... כן, אתה אומר שמינוס זה כאילו פאזה של 180 מעלות, ואז זה אחד... כן, אבל זה יצא דווקא, זה יוצא חיובי. אז שוב, אז במקרה ש-J, במקרה ש-J ו-E הם באותה פאזה, אז שניהם חיובים באותו זמן ושניהם שלילים באותו זמן. ואז זה מה שגורם לאיבוד אנרגיה. במקרה הזה, במקרה שהם מדומים, זה לא קורה, זאת אומרת, כאשר אחד מקסימלי, נגיד שהשדה החשמלי הוא מקסימלי, אז זרם בדיוק עובר משלילי לחיובי. אז האפקט של האזור השלילי בדיוק מאפס את האפקט של האזור החיובי. בסופו של דבר, הזרם נשאר אותו דבר. אין לכם איבוד אנרגיה. או בוא נגיד הפוך. נניח שיש לכם זרם חיובי, השדה החשמלי בדיוק הוא ב-90 מעלות. זאת אומרת, כאשר הזרם הוא מקסימלי, השדה החשמלי בדיוק הופך מחיובי לשלילי. אז אם כאשר הוא שלילי, הוא מונע, הוא גורם לאיבוד אנרגיה, כאשר הוא חיובי בדיוק יגרום לרכישת אנרגיה. בסופו של דבר, כל האנרגיה נשמרת. אוקיי? זה שיש הפרש פאזה פאי חצי, הוא זה שמבטיח לכם שלא יהיה איבוד אנרגיה במערכת. וזה מה שקיבלנו במודל A ו-C. לעומת זאת, במודל B ראינו שסיגמה ממשי ושם יש איבוד אנרגיה. אוקיי? אז אתם תראו את זה קצת ב... בסדר. לא, יש עוד זמן. זהו לנושא הזה. אז עוד שאלות? לא. אז בואו נמשיך. אז אנחנו עכשיו מתחילים נושא חדש. מה שראינו עד עכשיו זה היה משוואת גלים הקנונית. זה מה שראינו בהתחלה. ואז אמרנו בואו ננסה להתרחב קצת ונסתכל גם על משוואות גלים סקלריות במימד אחד, אבל עם נגזרות נוספות. עכשיו נסתכל על... שזה בעצם ללא... עם נסיצה. עכשיו אנחנו נסתכל על הרחבה נוספת, שזה הרחבה של מימדים נוספים. אוקיי? אז נניח, אז עכשיו אנחנו מסתכלים, רוצים להסתכל על משוואת גלים, משוואת גלים סקלרית, סקלרית בממדים, בשניים, שלושה ממדים. אוקיי? בממד... בממד D גדול מאחד. אז אני, ספציפית אני אדבר על משוואת גלים בשני ממדים, אבל הרחבה ליותר ממד, ממד, משני ממדים הוא מאוד, מאוד קלה. ברגע שאנחנו, מה שנעשה, אנחנו נדבר על וקטורים, ואז קל מאוד להרחיב את זה לכל, לכל מימד. אוקיי, אז אנחנו, מה זאת אומרת? אני עכשיו רוצה להסתכל על איזשהו פסאי, שהוא פונקציה של X, Y ו-T. שוב, בוא נתחיל משני ממדים, אתם מיד תבינו איך מרחיבים את זה ליותר משני ממדים. אז מהי משוואת גלים ביותר מממד אחד? אז בממד אחד זה היה הנגזרת השנייה לפי המקום של פסאי, הוא שווה לאיזשהו V כפול הנגזרת השנייה לפי המקום. זה מה שהיה לנו משוואת גלים בממד אחד. בשני ממדים, מה שאתם מקבלים זה אותו דבר, אבל עם איזשהו U, D פסאי ל-DY בריבוע. אז V זה יהיה מהירות הקול בכיוון X, ו-U, אנחנו נראה את זה תכף, ו-U זה, אפשר לחשוב את זה כמהירות הקול בכיוון, בכיוון Y. יפה מאוד, V בריבוע, תודה. V בריבוע ו-U בריבוע. אז הם לא חייבים להיות שונות, הם יכולים להיות שונות. אז יש חומרים כאלו, שזה מה שנקרא חומרים אניזוטרופיים, שבהם מהירות הקול שונה בשני הכיוונים. מקרה פרטי שזה, זה כאשר המהירות הקול הם זהים. זה קשור בחומר. אם החומר הוא חומר כזה שכאשר אתה מסובב אותו ב-90 מעלות, הוא נשאר אותו דבר, אז U ו-V יהיו זהים. אבל יש חומרים כאלו שנגיד, זה חומרים שהם מורכבים משרשראות. אז יש להם איזשהו כיוון מועדף, שנגיד מהירות הכל יכולה להיות מהירה יותר מאשר כיוונים אחרים. יכול להיות במקרה מעורב, נכון שהכיוונים הראשיים של המהירות הם באיזשהו קו אלכסוני, ואז נמצא קורה. כן, יפה. עכשיו, בדיוק. אז איברים נוספים שאפשר לכתוב, זה איברים מעורבים.
אני משאיר לכם את זה כתרגיל להראות שאם יש לכם, נניח שהיה לי איזשהו אלפא, דיפ סיילד איקס, נניח שהיה לי איזשהו נגזרת מעורבת, אוקיי? אז אני משאיר לכם את זה כתרגיל, שמה שאפשר לעשות זה לעשות איזשהו סיבוב של צירים, להגדיר צירים חדשים, זאת אומרת אפשר להגדיר איזשהו איקס פריים שווה לאלפא איקס פלוס בטא וואי, ו-y prime שהוא שווה לאיזשהו גמא x פלוס דלתא y, כן, איזשהו סיבוב של הצירים, שבעזרתו אפשר בדיוק להפס, שבצירים החדשים אתם מקבלים בדיוק את המשוואת הגלים הזאת, בלי העבר המעורב. אוקיי, זה בדיוק אותו סיפור כמו בגלילאן טרנספורמיישן, בטרנספורמציית גלילאו. זאת אומרת, אם יש לכם איברים נוספים, אפשר לעשות איזושהי טרנספורמציה שמחזירה אתכם למשוואת גלים הזאת. זה בדיוק אותו סיפור. אז לכן אני כרגע, אני אזניח את האיברים האלו. כי אני יודע שאפשר, אני יודע בקלות לחזור למקרה שלה, בלי האיברים המעורבים. אוקיי, עכשיו, אז איך פותרים את זה? מה הפתרון? איך פותרים דבר כזה? קוסינוס. קוסינוס, יפה מאוד. אז אנחנו עכשיו היום, בואו נסתכל על ההצגה המרוכבת, אבל קוסינוס זה גם יעבוד מצוין. טוב, אמרו קוסינוס, אז שיהיה קוסינוס. אז אני אומר שפסאי של X, Y ו-T. כללי? אז כללי אנחנו לא, אז אי אפשר למצוא פתרון כללי מזוזר. מה שראינו במקרה של התמרת פוריה, במקרה של משוואת גלים ה... קנונית, ראינו שאפשר לכתוב פתרונות מפונקציה f של x מינוס bt, x פלוס bt, כאן זה לא יעבוד. אז לא. אז בואו נחפש פתרון מהסוג של קוסינוס. אז אני אחפש a, קוסינוס, הפתרון הזה הוא די פתרון כללי, זאת אומרת, כל פתרון אפשר לכתוב אותו כסכום של קוסינוסים, זה עדיין די פתרון כללי. אבל בואו נחפש a קוסינוס של kx מינוס אומגה t פלוס p, אותו דבר, זה התלות ב-x, עכשיו אני צריך להוסיף איזשהו תלות ב-y. אז מה אני אעשה? כן, אז אני אוסיף איזשהו KY, אבל ה-K של ה-X וה-K של ה-Y לא חייבים להיות אותו דבר. אז נקרא לזה KX ו-KY. אין להם גם התפתחות בזמן שונה, בגלל המהירות? אז זמן יש לי רק אחד. אבל אין להם בזמן שונה? אז ההתפתחות בזמן תבוא לידי ביטוי בקשר בין K לאומגה. אוקיי? אבל יש לי רק קורדינטה אחת. מיד אתם מבינים, אם יהיו לי יותר קורדינטות, אז אני מיד יודע למה לעשות. אז אני אוסיף KZZ, כן. ‫המשוואה הזאת למשוואת גלים כללית, ‫שאנחנו אמרנו לפתור באמצעות הפרדת משוואה. ‫לא יודע מה זה משוואת גלים כללית. ‫השאלה היא, כמה כללית היא כללית? ‫אנחנו אמרנו לפתור את הנגזרת השנייה ‫לפי הזמן שווה לאיזשהו... ‫מינוס... שווה למקלן, ‫כול המשוואה... ‫-לפלסיאן. ‫-לפלסיאן של... ‫כן. אז כן, אז טוב, תראו, זה גם דרך אחרת לפתור את זה, בסדר. יכול להיות שכבר ראיתם את זה. אז הפרדת משתנים זה בעצם הגל העומד, נכון? וראינו שגל עומד זה בעצם סכום של שני קוסינוסים. אז זה לא כל כך שונה. אז אפשר להסתכל על זה כסכום, כקוסינוסים ולקחת כמה סכומים של קוסינוסים, או אפשר להסתכל על הפרדת משתנים. אין כאן הבדל, כן. גם מי שאמר, התמרת פוריה, התמרת פוריה, אז מה זה התמרת פוריה? זה פשוט לכתוב את הפתרון הכללי כסכום של קוסינוסים. זה הכל. זה שאני, מה שאני עושה כאן, זה בעצם שקול להפרדת המשתנים, זה שקול להתמרת פוריה, כן. כשדיברנו על סיים אחד ומר, אז הגדרנו את זה בתור הפרעה, כי בעצם במסות, אז הסיים שלנו היה הפרעה. כן. מה זה הפסאי פה? אז לדוגמה, נגיד, אם אנחנו מדברים על גלי קול, אז הם גלים שמתפשטים בתלת ממד, הפרעה היא הצפיפות המקומית של אוויר במקום מסוים. אז X, Y ו-Z זה הקורדינטה, והשדה זה הצפיפות. אם זה הגל האלקטרומגנטי, אז גם הגל האלקטרומגנטי, אז זה יהיה שדה אלקטרומגנטי במקום מסוים. עכשיו, שימו לב, אנחנו... אולי נשתמש בזה, אנחנו בטוח נשתמש בזה במשך, שאת זה גם אפשר לכתוב כקוסינוס, מה זה kx, kx פלוס kyy, אם אני רוצה לכתוב את זה כווקטור, זה מאוד עוזר, נכון, זה בדיוק המכפלה סקלר, איזשהו וקטור, k dot x מינוס אומגה t פלוס v. כן, ה-x הזה, בסדר, r אולי,
R. בסדר, R זה הוקטור, אני לא מבטיח שאני לא לפעמים אקרא לו X, אבל זה הוקטור X, Y, Z, בלה בלה בלה. אז ככה קל מאוד להרחיב לכמה ממדים. במקרה הזה שלנו זה שני ממדים, אבל ככה אתם מיד יודעים איך להרחיב את זה לכל ממד נתון. אוקיי, אז זאת נקודה מעניינת. קודם כל, אז בואו קודם כל, אני אוכיח לכם שזה באמת מקיים את משוואת הגלים, לא הוכחתי את זה עדיין, זה די קל. אז בואו נראה, נגזרת השנייה לפי המקום, נותנת לי מינוס אומגה בריבוע כפול A, נכון? קוסינוס הופך לסינוס וכו'. כאן יש לי V בריבוע, הנגזרת השנייה לפי X נותנת לי KX מינוס KX בריבוע כפול פסאי, נכון? זה סטנדרטי, מה שאנחנו עושים כל הזמן. ופלוס U בריבוע כפול מינוס KY בריבוע כפול פסאי. אה, כן, סליחה. זה פסאי, רציתי להגיד. אוקיי, זה הצבתי בתוך משוואת הגלים. אוקיי, עכשיו, כל הפסאים נופלים, זה פשוט מספר, נכון? שהוא פונקציה של X, Y ו-Z, אבל זה אותו מספר. סליחה? כי הנגזרת השנייה לפי המקום נותנת לי מינוס אומגה בריבוע. נכון? כי יש לך קוסינוס שהופך למינוס סינוס, ואחר כך זה מינוס קוסינוס ומינוס אומגה בריבוע. אוקיי. אז מה קיבלתי? קיבלתי אומגה בריבוע שווה ל-V בריבוע כ-X בריבוע פלוס U בריבוע כ-Y בריבוע. זה יחס הנפיצה. זאת אומרת, כרגע יחס הנפיצה שלי הופך להיות איזשהו משטח בעולם תלת ממדי. אז בואו ננסה לצייר את זה. איזה מין פונקציה זאת? רגע, אנחנו עם נפיצה או בלי נפיצה? למה זה? זה לא כאילו. זאת משוואת גלים הקנונית בשני ממדים. באיזשהו מובן יש לו נפיצה, אנחנו נראה. אם אתה מתחיל עם איזשהו פתרון, הפתרון הזה מתרחב בשני ממדים. אין בעצם פתרונות ללא נפיצה ביותר ממד אחד. הפתרון הזה של גל ללא נפיצה זה רק ממד אחד. אז במובן מסוים הגל הזה יש לו נפיצה. כי נגיד אם אתה חושב מבחינת שימור אנרגיה, אז אם שמתי אנרגיה מסוימת במקום מסוים והגל מתפשט, אז הוא מתרחב, אז יש יותר מקום. ממד אחד הוא מיוחד, כי כאשר אתה זז, אז אתה תמיד שומר על זה, זה תמיד, יש רק כיוון אחד לזוז בו. אז באופן כללי הפתרונות הם יהיו פתרונות עם נפיצה. אבל ההבחנה הזאת בין נפיצה לנפיצה לכן היא רלוונטית רק בממד אחד. כי בממד אחד יש לנו את המשוואת הגלים הקנונית, בממד אחד מסתבר שאין לה נפיצה. ולאחרים אנחנו קוראים ללא נפיצה. שאלה אין נפיצה. אוקיי, הבנתי. בסדר, אז מה זה בואו ננסה לצייר את הדבר הזה. אז חלק מכם כבר מכירים את זה. אז איך זה, אז אני עכשיו מסתמש ב-KX, KY ו-KZ, באומגה. אני רוצה עכשיו לצייר את יחס הנפיצה. עכשיו, אז איך אני עושה? בואו נסתכל על אומגה נתון. אומגה נתון זה גובה נתון. מה יש שם בגובה נתון? יש, כן, באומגה נתון, כן? שימו לב, יש לי KX, KY, ואומגה זה כאילו הגובה שלי, כן? לכן אני מדבר. יש לי משהו, זה לא בדיוק, מגל, זה אליפסה. כן, בדיוק, אוקיי? אז אם אני מסתכל על אומגה נתון, יש לי איזושהי אליפסה. מה הרדיוס של האליפסה? לא בדיוק נקרא רדיוס, אבל אתם מבינים מה אני מתכוון. כן? נתון על ידי אומגה, נכון? ה-AB שלה. אוקיי, בואו נסתכל, מהו ה... אוקיי, מהו הציר הראשי? כן? מהו הציר, כדי לחשב את הציר, את הגודל של הציר הראשי, אז אתם פשוט שמים את KY ל-0, ואתם מוציאים את KX. זה ה-KX המקסימלי שאפשר לקבל. נכון? ה-KX המקסימלי שאפשר לקבל, זה מצד אחד אומגה חלקי V, ומצד השני, זה אומגה חלקי U. KY, אז זה U. אוקיי, רגע. אוקיי, אני משפר קצת. זה, אוקיי. זה האומגה חלקי U, וזה אומגה חלקי V. אוקיי? אתם מקבלים אליפסה, נכון? ה-KX המקסימלי, ה-KX הגדול ביותר שאתם יכולים לקבל,
הכיס הגדול ביותר שאתם יכולים לקבל זה אומר חלקי V, הכי Y הגדול ביותר שאתם יכולים לקבל זה אומר חלקי U. אוקיי, אז נצטער זה קצת קטן, אבל כאן כתוב אומגה חלקי V, וכאן קטן, כאן כתוב אומגה חלקי U. זה חצי ציר, זה חצי ציר. מה זה אומר? זה אומר שאם אני מקטין את אומגה, כן, יורד, מקטין את אומגה, מה עושה האליפסה? היא קטנה. זאת אומרת, מה שיש לי כאן זה בעצם קונוס. כאן זה אליפסה כזאת שקטנה, מה זה? זה קונוס. אנחנו נראה איכשהו... יש לו גם למטה, יש גם את הקונוס למטה, שהוא ממשיך למטה, עם האומגות השליליות, כי בעיקרון, כאשר אני כותב את זה, אומגה יכול להיות גם שלילי, אבל זה אסור אצלי. קונוס, אם אתה לוקח את הקו מהראשית לנקודה לאליפסה, זה לא יוצא קו ישר. כן. לא, זה יוצא שורש. לא, שים לב. אומגה, מה הגודל של הציר? אומגה חלקי V. אומגה בריבוע. לא. פעם אחת אני צודק. וזה מתואר. אבל זה מתואר. כי אומגה חלקי קטנים, לא? אם גאים גדולים, אז כאילו זה קורה? כן, אז זה עבור המשוואת גלים הזאת. אבל אם גאים גדולים, אז כאילו... לא, זה עדיין נכון, לא. עבור המשוואת גלים הזאת, זה הפתרון. מה שאתה אומר, יכול להיות שהמשוואת גלים שלי מורכבת יותר, ויש עוד דברים. לא, אני מדבר כאילו על ה... לא, לא, זה נכון, זה נכון לכל K. שוב, ה-KX הגדול ביותר זה אומגה חלקי V. אוקיי? אז אוקיי, אז יש לנו עוד שתי דקות, אז בשתי דקות הנותרים אני עכשיו רוצה להסתכל... לא, זה מקום טוב לעצור. אני אשאל אתכם שאלה ונענה על זה אחרי, בתחילת השעה הבאה. איך הגל הזה נראה? איך גל כזה נראה? קוסינוס kx פלוס ky מינוס אומגה t, זאת אומרת, זה איזשהו גל, כאילו, זה הדרך הכי פשוטה לחשוב על זה, זה נגיד פני ים, נכון? אז x ו-y זה הצירים על הים, והפסאי שלי זה הגובה של הים. אז איך, השאלה היא, איזה ים מתואר על ידי גל כזה? זהו, אז זה נענה על זה הצעה הבאה.